בעזרת השם, שבת זו, פרשת וירא, שנת תשפ"ב, עוסקת התורה במכות מצרים. בפרשה שלנו עוסקת התורה בעשר, שבע מתוך עשרת המכות, ובפרשה הבאה, בעזרת השם, ממשיכה התורה לעסוק בשלושת המכות הנוספות. בחלוקה שישנה בהגדה של פסח, אחרי שהתורה מונה את עשרת המכות, אומר רבי יהודה היה נותן בהם סימנים דצח הדש באחיו. זה שרבי יהודה נתן בהם סימנים, זה לא בגלל שרבי יהודה אמר שאנחנו מתקשים לזכור עשרה פריטים. כל אחד מאיתנו יודע את מספר הפלאפון שלו, ומספר הפלאפון שלו יש בו עשר ספרות, אז זה לא כזה בעיה לזכור עשרה פריטים, וכל אחד ואחד מאיתנו יודע את השמנו בגדנו גזלנו, ששם יש לנו 24 חלקים. אז למה צריך לתת לנו סימנים דצח הדש באחיו? הדבר ראשון צריך לדעת שהמדרש תנחומה בפרשת וירא אומר רבי יהודה, המטה של משה רבינו משקלו היה 40 סאה ושד סנפיריון היה. המטה הזה היה אסור מאבן שנקראת סנפיריון, ועשר המכות חקוקות עליו. על המטה היו חקוקות עשר המכות, ואיזה סדר? דצח הדש באחיו. זאת אומרת שגם במטה שמשה רבינו מצא אותו בחצרו של יתרו, כמו שחז"ל מגלים לנו, המטה הזה היו חקוקים עליו דצח הדש באחיו. אומר הספר תולדות אדם בשם הגאון מווילנה, שזה המחלוקת, אם היה כתוב עליו דם צפרדע כינים בכל אחד בצורה ייחודית, או שהיה כתוב עליו דצח הדש באחיו. רבי יהודה באמת אומר, היה רק כתוב שלוש מילים, דצח הדש באחיו, ואילו תנא קמא סובר שלא. הוא סובר שהיה כתוב אלו עשר המכות, דם, צפרדע, כינים, מלא, כל העשר היו כתובים ביחד. אז למילא, כשרבי יהודה נתן בהם סימנים, זה לא סתם כיוון שהוא רצה לקצר לנו שלא נצטרך לזכור עשרה פריטים, אלא על המטה היה כתוב הסדר הזה. וכאן כל אחד שואל את עצמו, למה באמת במטה זה היה כתוב בסדר הזה? למה אי אפשר לכתוב דם, צפרדע, כינים? למה צריך לכתוב את זה בצורה מתומצתת? בספר פרדס יוסף הוא אומר תשובה מעניינת. אחד השיטות שרבותינו מדברים על הפסוק למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חזו, אומרים חז"ל שהמצרים עצמם הוכו על ידי הבחורים. למה? כיוון שהבחורים ידעו שהיות ולא ישחררו את עם ישראל הם ימותו, כמו שמשה רבינו אמר, אז המצרים הבינו, הבחורים הבינו שהם הולכים למות מחר. אז הם ביקשו מהמצרים, תשחררו אותם. אתם רואים שכל מכה שמשה רבינו אמר מגיע, אמר יבוא חושך, הגיע חושך, אמר ברד, הגיע ברד. אומרים יהיה מכת בכורות, והוא הזהיר את זה כבר על ההתחלה. אם אתה לא משחרר אותם, בני בכורי ישראל, איני הורג את בנך בכוריך. אז זה אומר לבוא, אתם רוצים שאנחנו כולנו נמות? תשחררו אותם כבר. והמצרים לא רצו לשחרר, אז התפתחה תגרה בין המצרים לבין הבכורות, והבכורות הרגו בהם. ולכן אומר דוד המלך למכה מצרים בבכוריהם. המצרים הוכו על ידי הבכורים שלהם. אם המצרים הוכו על ידי הבכורים שלהם, זאת אומרת שמכת בכורות היה בה שתי חלקים, א' מה שהבכורות מתו, וב' שמה? ב' מה שהמצרים הוכו על ידי הבכורים. יש כאן שני חלקים. אומר הספר פרדס יוסף שזה מה שנאמר כאן. במטה לא היה כתוב באחיו, ואחרי הבית זה ברד, אחרי זה הרבה, אחרי זה חושך. לא כתוב מכת בכורות, כתוב בכורות בלי מכת. כשאנחנו אומרים בליל הסדר, אנחנו אומרים דם, צפרדע, כינים, מגיעים להרבה, חושך, מכת בכורות. למה אתה אומר מכת בכורות? כי הפשט הוא במכה שהבכורות נתנו למצרים. היות והמצרים לא רצו לשחרר, אז היה מכה שהבכורות הוכו. חוץ מזה שהבכורות מתו, הייתה מכה נוספת שהבכורות היכו את המצרים כדי שישחררו. לכן הוא אומר, יש מכת בכורות. רבי יהודה סובר לא ככה, לא אומר לא, לא אומרים מכת בכורות, אומרים בכורות. איפה זה בא לידי ביטוי? באחיו. יש לך בית, זה ברד, אחרי זה הרבה, אחרי זה חושך, ובכורות, לא מכת בכורות. אין לך שמם בין החטא לבין הבית. זה לא מכת בכורות, זה בכורות. ככה אומר הספר פרדס יוסף ביאור המחלוקת הזאת. המהר"ל בגבורות השם בפרק נ"ז, וכך כותב האלשיך הקדוש, הוא אומר שהחלוקה של דצח הדש באחיו זה חלוקה
לשלוש סדרים של מכות, שכל מכה מסמלת קבוצה של מכות. כל אחת מסמלת קבוצה. מה הקבוצה? הקבוצה היא דצח. בדם משה רבינו הלך אל היאור לדבר עם פרעה. בספרדע משה רבינו הלך אליו הביתה. ואחרי זה מגיע דבר אחרון, קינים, לא הביתה ולא ליאור. בכלל ביתרה, זה הקבוצה הראשונה. הדש אותו דבר. הרוב, משה רבינו הלך אליו המימה. אחרי זה מגיע דבר, משה רבינו הלך אליו הביתה. ואחרי זה שכין, בלי התראה בכלל. זאת אומרת שמה? בכל סדרה כזאת, זה סדרה מבונה, זה כל אחד מהם בנוי. והבנייה היא שחלק אחד היה הליכה אליו, אל היאור, חלק אחד הביתה וחלק אחד בלי התראה. אלה הדברים שאומר המהר"ל, וכך כותב על שייך הקדוש. באשלה, בספרו פרשת השבוע והערה בנר מצווה, וכותב שלפני כל אחד מהסדרות האלה, כותב את התורה ידיעה. לפני מכת דם כתוב בזאת תדע, כי אני השם. זה השלשה הראשונה. השלשה השנייה מתחילה בערוב. לפני ערוב כתוב למען תדע, כי אני השם בקרב הארץ. כאן מופיע ידיעה מספר 2. לפני מכת ברד, שזה באחיו, אומרת התורה בעבור תדע, כי אין כמוני בכל הארץ. יש לך כאן שלוש סדרות, שכל אחד מהם יש ידיעה. מה זה בא לומר? כותב השלב, ושלוש תדע הם כנגד ג' חלקי האמונה. שלוש פעמים יש כאן ידיעה כנגד שלושה חלקי האמונה. הראשון, מציאות השם. השני, שהוא משגיח על שפלים. והשלישי, שהקדוש ברוך הוא לא מסר את העולם לשליטת הטבע. הוא משגיח ומהווה בכל רגע ורגע את העולם, וכל מה שאתה רואה שהשמש שוקעת, זורחת, הכל נעשה בציוויו של הקדוש ברוך הוא, שלא תחשוב שהוא מסר את זה להנהגת הטבע. לא, הכל מנוהל על ידי הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע. אומר השלב, וזה מה שנאמר בפסוק, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. מה זה בא לומר? אומר השלב הקדוש, השם הוא האלוקים, זה מציאות השם. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, זה השגחה שלו, בעליונים ובתחתונים, והחלק האחרון אין עוד, זה מורה על יכולתו, כי אין בלתו להיות בעל יכולות במוחלט, כי הוא יתברך, יכול על כל היכולים, וברצונו יתברך נותן יכולת לכל מי שירצה, וברצונו נוטל, וכל זה צריך לדע בלב ולהשיג נוסף על קבלת האמונה. לכן נאמר, וידעת היום והשבות האל לבביך, אלה הדברים שמביאים השלה הקדוש. בא הכלי יקר, מביא דבר נפלא בשם האברבנל. אומר הכלי יקר, החלוקה של דצח הדש באחיו זה כנגד שלושה סקטורים שהיו במצרים. סקטור אחד זה כופרים שיש אלוקים. כופרים, מה שנקרא בשפה שלנו איתאיסטים. אין שום דבר, אין כלום כי לא היה כלום. אין שום דבר. לא היה, אף אחד לא העולם נברא ממפץ. אין שום תכלית שמישהו ברא את העולם. זה חלק אחד. החלק השני שאומרים יש אלוקים, ברא את העולם, אבל אינו משגיח על שפלים. הוא לא מתעסק מה נעשה פה, מה יש פה, רבים פה, גונבים פה, מה, זה לא... הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, אבל כמו שאותנו לא מעניין להבדיל, לא מעניין אותנו מה נעשה במריבה בין חתולים בפח השפע, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, לא מעניין אותו מה הקטנים, האנשים שנמצאים כאן, רבים אחד עם השני. כמובן, הבדל מהותי ביניהם, אבל זה פחות או יותר ההרגשה שלהם. השלישית אמרו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא משגיח על שפלים, אבל הוא לא שולט יותר על הטבע. הוא העביר את העולם למה שנקרא בשפה שלנו טייס אוטומטי. העולם עובד כמו שהטייס נוסע לניו יורק, אחרי שהוא ממריא ומייסף את המטוס, אומרים לו עכשיו יש לך 6,000 מייל לנסוע, הוא שם את המטוס על אוטומטי וזה הכל, מחכה שהמטוס יגיד לו, הנה יורדים לקראת נחיתה. המטוס עובד, מה שנקרא בשפה של היום טסלה. אתה שם אותו על הכביש ואתה אומר לו איך אתה רוצה להגיע והוא נוסע, זה פחות או יותר על אותו עיקרון. מה שנעשה, אותו דבר נקרא טייס אוטומטי. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ואחרי שהוא ברא את העולם, הוא לא משנה, ולכן הוא לא יכול לשלוט לא בשמש ולא בירח, כי הוא העביר את העולם לטייס אוטומטי. אומר הכלי יקר בשם האברבנל, זה מה שהתורה כתבה את המכות בסדר הזה של דצח חדש ואחר. וזה מה שכתוב במטה בצורה הזאת של דצח חדש ואחר. החלק של דצח היה כנגד אלה שאמרו אין אלוקים. אין אלוקים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? דבר ראשון אמר, מה האלוקים שלכם? מה האלוהים שלכם? היאור? בבקשה, ניתן מכה ליאור ונראה אם הוא האלוהים שלכם. אז מה הוא עשה? היאור הפך להיות דם, וכל הדגים שמם היה
מתו, והדיאור באש, וזה מה שאמר, הנה זה האלוהים שלכם, בבקשה, זה האלוהים שלכם, תראו מה יצא ממנו. השלב הבא זה צפרדע, צפרדע זה חלק שאנחנו נראה אותו בלי נדר בהמשך, זה החלק שקשור למה שהם חשבו שאפשר לחשב את העולם. העולם, אפשר לחשב אותו ויש לו כוח לפעול נגד הקדוש ברוך הוא, זה הקטע שנקרא עולם הכישוב. גם את זה הוא ביטל מן העולם. במכת קינים, אפילו החרטומים הודו שיש אלוקים. אצבע אלוקים היא. אפילו החרטומים האלה שאמרו שאין שום דבר, ואין להם שום אמונה בשום דבר, מקסימום הכוח שלהם זה כישופים, במכת צפרדע הם ראו כבר שהכישופים שלהם לא בדיוק עובדים, כמו שאנחנו נראה, הגיעו למכת קינים, אמרו, אצבע אלוקים, גם הם הודו שיש אלוקים. אם המחשפים מודים שיש אלוקים, סימן שמה? סימן שהמצרים, הפרלמנט של מצרים הודיע, רבותיי, יש אלוקים. אז זה שינה את כל התפיסה של כל אלה שהיו אתאיסטים ולא האמינו. האמינו עכשיו שאם החרטומים אומרים שיש אלוקים, אז הכל מקבל תפיסה חדשה. החלק השני, כותב הכלי יקר, זה כנגד אלה שאמרו, יש אלוקים, אבל אינו משגיח על שפלים. האמת היא שכבר במכה, בסדרה הראשונה, הם יכולים לראות שהקדוש ברוך הוא משגיח על שפלים. למה? כי כל יהודי ששתה מים במכת דם, היה לו מים, והמצרי היה לו דם. ואומרים חז"ל, אם לקחו כוס אחד, ובכוס הזה הכניסו שני קשים, אז המצרי שעה בחוץ הדם, והיהודי שעה בחוץ המים. אז ראית שיש אלוקים, יכולת לראות. ואם אתה רואה שהצפרדים לא באו לבתים של יהודים, אז אתה רואה שיש שליטה. ממילא, מזה לבד יכלת לראות. אז בוא אמר, קודם כל בוא נטפל בסדרה של אלה שאמרו שאין אלוקים, נוכיח להם שיש אלוקים. אלה שמאמינים שהיאור הוא אלוקים, היאור חטף את המכה שלו, שתראו שהוא לא אלוהים, אין לו שום דבר. הסדרה השנייה שנקראת הדעש, שם הקדוש ברוך הוא רצה להוכיח שהוא משגיח על שפלים, שלא תגידו שאני לא מתנהל משהו, בוא תראה, מביא לך את מכת הרוב, וסתם תבדוד בין עמי ובין עמך. תראה, הוא אומר שכל החיות הרות ייכנסו רק למצרים, לא ייכנסו למקום של יהודים, אלא מה לחפש שמה. בדבר נאמר, ויפלא השם בין מקנה ישראל לבין מקנה מצרים. אתה תראה איך הקדוש ברוך הוא מבדיל בין מקנה ישראל לבין מקנה מצרים, שכל המקנה של מצרים ימות, ולבני ישראל לא מת אף אחד. בשכין הוא אומר, שם הקדוש ברוך הוא רצה להוכיח גם לחרטומים עצמם, שהם אמרו שהקדוש ברוך הוא לא משגיח על שפלים, אמר להם, תראו מה זה, אני אביא לכם מכה, שהמכה הזאת תתחיל בראשונה בחרטומים. אומרת התורה, כי היה השכין בחרטומים ובכל מצרים. אומר הכלי יקר בשם האברבנל, בחרטומים ראשונה, ואחרי זה בכל מצרים. קודם כל מתחילים עם החרטומים, ומהחרטומים אומרים לכל מצרים. למה? כי הם אלה שהכחישו, הכחישו שיש אלוקים, ואמרו, הנה, אין אלוקים, וגם אנחנו עשינו מכת דם, וגם אנחנו עשינו צפרדים, הכחישו את זה. היות ואתם הכחשתם, אתם גרמתם מה לפרעה להקשות את הלב שלו. היות ואתם גרמתם לפרעה להקשות את הלב שלו, אז מה כנגד זה? כנגד זה, הקדוש ברוך הוא נתן להם את המכה באופן ישיר, ורק אחרי זה לכל מצרים. אז הוא הוכיח להם שהקדוש ברוך הוא משגיח על שפלים, יודע מה נעשה פה, ומתערב במה שנעשה פה. החלק השלישי, אומר הכלי יקר, זה אלה שהכחישו שהקדוש ברוך הוא יכול לשנות את הטבע. הוא ברא את העולם, נמצא על טייס אוטומטי, וזה נוסע, אומר לו, לא, זה לא נוסע לבד. בכל רגע הקדוש ברוך הוא מהווה, המחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית, משנה עיתים ומחליף את הזמנים, בכל רגע נתון הקדוש ברוך הוא עושה את זה. איך אני מוכיח לזה? בוא תראה, מה אמרת שהקדוש ברוך הוא לא מתערב בטבע? תראה מכת ברד. מה זה מכת ברד? כל אחד קיבל קונחייה, כל אחד קיבל פחזנית, ובתוך הפחזנית היה אש. אש, ממתי אש משחק ביחד עם מים? ממה נפשך? אם האש יותר חזקה, אז המים נמסים. אם המים יותר חזקים, אז האש נכבד. נו, אז מה אתה עושה? מה הקדוש ברוך הוא, בוא, אני אשלח לך כאלה, קופסאות כאלה, שיש להם ברד ביחד עם אש. אתה רואה שאני משנה את העולם. בדרך כלל מים ואש הם לא מחותנים, וכאן צידרתי אותם, שיהיו ביחד. בשלום. מה השלב הבא אומר? מכת הרבה, וכיסה את עין הארץ, לא ראו בכלל את השמש, מרוב הרבה לא ראו את השמש. הגיעה מכת חושך, היה חושך מוחלט, אתה רגיל כמה זמן יש חושך? יש לך חושך ממתי? מחמש וחצי בערב עד שש ורבע בבוקר. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא אני אראה לך שלושה ימים חושך, לא קמו איש מתחתיו ולא לא ראו איש את אחיו. הנה תראה מה זה הקדוש ברוך הוא משנה עיתים ומחליף את הזמנים. אלה הדברים שאומר הכלי יקר בשם האברבנל, ובכך הוא מסביר את העניין של דצח הדש באחיו בסייעתא דשמיא. אני רוצה להיכנס לשאלה יפהפייה שמצאתי בספר שנקרא יד יוסף,
יד יוסף הוא ספר מלפני 400 שנה בערך, מחבר הספר רבי יוסף צרפתי. הספר הוא ספר נפלא, עמוק מאוד, מאמרים עמוקים מאוד על התורה, מי שאוהב מאמרים יפים, יש כל מאמר שלו נע בין 10 ל-30 דפים, פחות או יותר כל מאמר. מי שמחפש משהו עם ציורים, וזה אין פה, אין פה לא ציורים ולא סמיילים. זה להיכנס לתוך סוגיה 10-15 דפים, אבל זה לשוט על פני כל התורה כולה, מבראשית עד עזרי סברוכו בכל השס, פשוט בשחיית פרפר, אתה עובר את כל ים התורה שהוא מעביר בדרשה אחת שלו. טוב, הספר הזה יד יוסף בפרשת ויירו, ויירו מדבר על המכות של מצרים. הוא נכנס בעניין הזה בראש ובראשונה, שכדי להכיר את הבורא יתברך וגדלותו, צריכים להיכנס בשלושה שערים. שלושה שערים נכנסים, כל שער מכניס אותך לרובד יותר עמוק של השכינה הקדושה. הדבר הראשון הוא אומר, אולי נגדיר קודם כל, שער הראשון פתח לנו יעקב אבינו, וזה שער השמיים. הוא פתח את השער הראשון של השמיים. השני שפתח את השער היה משה רבינו, והשלישי זה שער הנביאים. כל הנביאים שבאים אחריו, זה השער השלישי. אומר הספר יד יוסף, גם אשר ראה משה רבינו, שהיה במרום שלוש פעמים, זה חרך, זה מבט דקיק מאוד בשער השמיים. הוא אומר לבד, פרשת ואת חנן, אתה אכילות להראות את עבדך, מה זה אכילות? התחלת להראות לי. משה רבינו היה במרום, מתווכח עם הלכי השרת, אכול בכביסי כבודי, אומר משה רבינו, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. התחלה, מה שראיתי, קמצוץ, פרומו. ההתחלה שלי, זה משה רבינו במרות שהיה בשמיים, נפלא ביותר. השער השלישי זה הנביאים הקדושים. אומר הספר יד יוסף, בוא נלמד ביחד, אתה רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא? אומר בוא נתבונן ביחד, האמת היא זה לא שלו, זה רמב"ם מאמר הנבוכים. אתה לוקח תפוז, תפוז, יש לכם עכשיו ביתה ועונה, תפוזים, אתה לוקח תפוז, תראה איזה יופי התפוז, תראה איזה צבע יפה יש לתפוז, צבע אורנג' יפה, אתה פותח את התפוז, עושה ממנו פלחים, פותח אותו, אם אתה לא רוצה לאכול אותו, אז יש לו שכבה לבנה שמגינה עליו, מה שנקרא, אם החלטת שלא תאכל אותו עכשיו, אז אם אתה פותח תפוח, אחרי חצי שעה הוא כבר משחיר, התפוח מחכה לך, אומר, אין שום בעיה, אני בסטנדביי, הכל בסדר, חכה, לך תעשה מה שאתה צריך, אני מחכה לך. אתה בא, אתה משיל את העטיפה הלבנה הזאת, פותח את התפוח, עושה ממנו פלחים יפים, כל פלח, במפורט יוסף, ממייה של מיץ טבעי, מורשום שומר עליך נוזלים, אתה פותח אותו כזה עסיסי, כשקיקים של, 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 של מיץ נהדר. הוא אומר, תראה, זה הכל מהקדוש ברוך הוא, ממה הכל זה בא? מגרעין אחד, גרעין אחד שנכנס בתוך האדמה, נקלט והיה לפרח והיה לעץ ומהעץ הזה תפוזים, וצמחים שם עשרות קילוגרמים של תפוזים בכל שנה, זה הכל מגרעין אחד, גרעין אחד שנתת, גרעין אחד של חיטה, תראה כמה גרעיני חיטה יצאו, והלחמנייה הזאת שבאה, שאתה אוכל אותה בכל בוקר, הלחמנייה הזאת נוצרה ממה? נוצרה מגרעין אחד של חיטה שזרו. למד אותך, תראה, תסתכל על זה, תראה איזה יופי הבריאה, תראה את הקדוש ברוך הוא מהווה את הבריאה בכל רגע ורגע. גמרת עם זה, תסתכל על עולם החי, אומר היד יוסף, מה? תסתכל על הבריאה, אז לא תסתכל על היפופוטם ופיל, זה גדולים, זה סמי טריילרים. בואו נראה בקטנה, אתה רואה ג'וק, ג'וק קטן, לא תקן, אני מדבר על הג'וקים הקטנים האלה, כאן, יש בתוכו לב, ויש בתוכו כליות, ויש בתוכו מעיים, ויש בתוכו לבלב, בכל הדבר המתקן הקטן הזה, אתה מסתכל על תינוק, הוא אומר, תינוק, תינוק זה 3 קילו, זה גרם, פחות מגרם. והכל יש פה בתוך המתקן הזה, והוא עולה. ונכון, אתה מועך אותו בחצי שנייה, אתה עושה עם הציפורן שלך, הוא איננו. אבל בתוך זה יש לב, ויש כליות, הכל נמצא בתוכו. תבין מה זה הבריאה הזאת, שנקראת יצירה, שנקראת נמלה. תבין מה מונח כאן. ומהנמלה, לאיפה תלך? תלך לאדם עצמו, מבשרי, איך זה אלוקה. תראה איך אתה נראה, איך הגוף שלך עובד, תלמד את הגוף שלך, תראה את העיניים שלך, העין שלך, יש לך מושג מה זה עין? העין שלך, כל רגע אתה פותח, סוגר, העין נשטפת אוטומטית, יש קצת תכלוך, אז זה עובד כל הזמן, אתה אפילו לא שם לב, שמשהו מתייבש, תראה איזה פרוצדורה, בשנייה אחת, זה מחבם, ברוך השם, בא ושוטף את העין, ואתה יכול להמשיך לראות, תראה איזה נפלאות. אמר לי יהודי שעבר, נסתם לו שק הדמעות, שמעתם יודעים שיש פה שק הדמעות. בפינה יש פה שק של דמעות. נו, כל אחד יודע שיש שק של דמעות? ראשם, הוא נולד עד 120 שנה, הוא לא יודע מה שיש שק,
והוא לא יודע מה שיש דמעות, הוא לא יודע, יש סק של דמעות. היהודי הזה סובל מסתימה בסק של דמעות, נו. ואתה יודע מה קורה כשאין סק של דמעות? כל רגע, מה קורה לעין שלו? דלקות, חודרות ונשנות. אז הוא הלך לעשות ניתוח של סק של דמעות, כך הוא הסביר לי, אמרו לו סק של דמעות, בניתוח נמצא פלסטיקאי, ונמצא רופא עיניים, ונמצא רופא אף אוזן גרון, שלושה רופאים, מוציאים לו צינורית מהסק של דמעות דרך האף, החוצה, עושים מרזב ליציאה של דמעות החוצה. אנחנו ברוך השם, בלי מרזבים, בלי פלסטיקאי, בלי אף אוזן גרון, סק של דמעות, כולו פה בפינה, כזה דבר, אתה יודע מה? אתה מתאר לעצמך, אתה קם בבוקר, אומר פוקע חברים, מה מונח בפוקע חברים? ברוך השם, אני קם, העין עושה לבד את הווישרים, לא צריך להפעיל אותם כל רגע, הוא יודע לבד מתי להדליק, אוטומט הכל עובד. ובסייעתא דשמיא, תסתכל על הגוף שלך, תתבונן על המערכת, אני לא הולך עכשיו לדבר על גוף האדם. נפלא ביותר, גמרת עם זה, הוא אומר. גמרת, תסתכל על התינוק שנולד. תינוק שנולד, תראה איך הוא מתהווה ברחם, תראה איך הוא יוצא החוצה. יוצא החוצה, מיד מחכה לו חלב. וברוך השם יכול לשתות חלב של אמא שלו. מתי הוא יכול להתחיל לאכול בישקוטים? מתי הוא יכול להתחיל לאכול במבה? כשיוצאים לו שיניים. הפרסומת של במבה זה שתי שיניים. מה זה בא לומר? ברוך השם, אפשר לתת לי במבה כי יש לי שיניים. כי אחרת תיתן לו במבה בלי שיניים, הוא הופך להיות זיכרונו לברכה. מתי מודיע לך הגוף? אדוני, ברוך הבא לבמבה, ברוך הבא לבשקוטי. מתי? כשיוצא שתי שיניים החוצה. ומאיפה יוצא השיניים? אומר הספר יד יוסף, יוצא מתוך החניכיים. עצם מוציאה החוצה עצם. ראית מה זה? העצם מוציאה החוצה עצם. ראית פילי הבורא? גמרת עם זה, הבנת את הכל, מכאן אתה עובר לעולם הגלגלים. שמש, ירח, כוכבים, הבית שמיים הוא ראה, מי ברא אלה? כתוב בזוהר הקדוש, מי ברא אלה? תיקח את המילה מי, ביחד עם אלה קיבלת א' ל' ה' י' מ'. מי ברא אלה? אלה א' ל' ה', ביחד עם י' מ', א' ל' ה' י' מ'. זה השם שלו. תתבונן בזה, תגיע לראו מי ברא אלה. גמרת עם זה, עכשיו תעבור לעולם המלאכים. עולם המלאכים, עולם עליון, ברוך השם מלאכים. קראתי פעם בספר של החופץ חיים, זכותו תגן עלינו. קראתי דבר מעניין מאוד, הגיע בחור, הגיע לרדין, הוא הגיע מאוחר מאוד, הוא הגיע לרדין בשעה 11 בלילה, זה לא כמו היום, 11 בלילה, יש עוד כאלה שמתפללים מנחה. תאמר, 11 בלילה כבר היה חושך ברדין, לא, אין נפש חיה, חושך מוחלט ברדין. נו, איפה המקום היחידי שהיה אור? בבית של החופץ חיים הוא ראה מנורה מרצדת, הוא נכנס, הוא עובר מתחנת רכבת, אומר, הישיבה סגורה, הוא דפק בבית של החופץ חיים. דופק בדלת, חופץ חיים פותח, מי דופק ב-11 בלילה? בא בחור עם מזוודה, אומר לו, מה? אומר לו, הגעתי עכשיו ברכבת, היה עיכוב, הכל חושך פה, רק אצלך אור. אומר לו, הוא כנס, הוא נזכר, הוא אמר, אולי זה החופץ חיים, אולי הוא לא הכיר אותו קודם, אולי זה החופץ חיים? יצור, אומר לו, בוא תיכנס, תתפלסי אצלי, תשענסתי בלילה, מחר נלך לישיבה, הכל בסדר גמור, כנראה פתח איזה ספר, רק כתוב שם, ישראל מאיר הכהן, רדין, אז הוא הבין שזה החופץ חיים, הבין שנחת אצל הסבא קדישה, הכהן הגדול. יפה מאוד. לא נעים לשאול על החופץ חיים בלילה, לא? חיים שואל אותו, אכלת ארוחת ערב? אומר לו, לא, גם צהריים לא. משהו, לא רק ערב. טוב, באותו חל, הוא אומר, פלל ערבי, וטוב, הוא יכול לארוחת ערב, תדר לו ארוחת ערב, יצטר לו את המיטה, שואל אותו, אתה רוצה לקרוא משהו לפני שאתה הולך לישון, אתה נוהג לקרוא משהו, או אתה נרדם במכה אחת? אומר לו, לא, אני נרדם בשלבים, יש איזה ספר טוב. למה לא? נו, איזה ספרים טובים יש לחופץ חיים לפני השינה? תדמיינו. מה יש לכם לפני, מה אתם קוראים לפני השינה? ספר טוב. אומר לך חופץ חיים, בוא נתן לך ספר טוב לפני השינה. הוציא לו מהארון רזיאל המלאך. בבקשה. הבחור רואה רזיאל המלאך פעם ראשונה בחיים שלו. רואה רזיאל המלאך פעם ראשונה בחיים. לא, אומר, בסדר, אומר חופץ חיים, תלמד את זה עד שתירדם. טוב. הבחור מתחיל לקרוא רזיאל המלאך. מלאכים וצבאות ושרפים ואופנים וחיות הקודש בכל רקיע, כמה ומי ומה המלאך הזה אמר לזה. היום הרבה יותר קל, מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי הוציא רזיאל המלאך עם פירוש שלו, ברוך השם היום אתה יכול לקרוא, זה נגיש, ככה זה מחזה. קראנו בפנים, לא ידענו מה עושים, שמנו את זה בארון לשמירה מפני גנבים. מה? לא, היום ברוך השם יש הסברים. נתנו לקרוא רזיאל המלאך והבחור שוכב במיטה. זה מתחיל לחשוב, תראה, החופץ חיים יכל להביא לי ספר כה עשו חכמנו. למה הוא הביא לי את הספר הזה על מלאכים? כנראה שהוא ראה ברוח קודשו שאני התרוממתי מדרגת בן אדם.
התחיל לפנטז, התחיל לפנטז שהוא חצי מלאך, וכל רבע שעה הוא בדק אם הכנף יצא כבר. בדק כל רגע, מה עם הכנפיים, בסדר, הם צומחים או לא? קיצור, מרוב בדיקות הוא נרדם. נרדם. בבוקר הוא התעורר, ברוך השם, שוטרי מוסתחת, נו, איך ישנת, אומר, ברוך השם, יומיים נסעתי ברכבות, אך, ישנתי, ברוך השם. אומר, טוב, בוא נלך להתפלל, חוזרים מהתפילה, ארוחת בוקר, איך היה הספר, אז יהיה למלאך? שואל את החופץ חיים, אומר, מדהים, מדהים, באמת, מיוחד. אפשר לדעת למה הרב נתן לי את הספר הזה? הוא היה בטוח, החופץ חיים יגיד לו, ראיתי שאתה לא בן אדם, ראיתי ש... התרוממת כבר לחתידה, לא ידעתי אם אתה שרף או אופן, אבל ראיתי משהו. אמר לו חופץ חיים, לא, נותן לך את הספר הזה רק כדי שתדע כמה הקדוש ברוך הוא גדול. תראה כמה מלאכים ושרפים מקיפים את כיסא הכבוד, מזה תדע כמה הוא גדול. אומר היד יוסף, ראית את הגלקסיה? ראית שמש, ירח, כוכבים? תסתכל עכשיו על עולם המלאכים. תראה כמה שרפים וכמה אופנים וכמה חיות. תראה, תקרא ברזיאל המלאך, תדע מה נעשה בעולמות העליונים. אחרי שתלמד את זה, הוא אומר, אתה מבין מה זה הקדוש ברוך הוא, מזה תגיע לעילת העילות. אומר הספר יד יוסף, אבל יש דרך נוספת, להגיע לקדוש ברוך הוא, בלי להגיע דרך התפוז, בלי להגיע דרך המבט על הנמלה, מבלי להגיע למבט על הגלקסיה. אתה נכנס לתורה הקדושה, אתה פותח את התורה הקדושה, פותח את חומש בראשית, גומר בפרשת וזאת הברכה, לומד את המשניות, לומד את הש"ס, לומד בבלי, לומד ירושלמי, לומד ספרי, לומד ספרו, תורת כהנים, מדרש רבה, תנחומה, שמעוני, תלקוט ראובני, טור, שולחן ערוך, אתה לומד, רבותיי, התורה, ערוך כל מיני ארץ ורחוב ומיני ים, יש לך התורה, אתה רואה מה זה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, חומה, חוכמה אינסופית, יש לנו מושג, מה זה בכלל? מזה לבד אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא גדול. תסתכל מה זה התורה הקדושה, תראה מה זה. יש שער נוסף, הוא אומר, השער השלישי הוא שער הניסים. אתה רואה את הניסים שעושים לנו כאן הנביאים של הקדוש ברוך הוא, מזה תבין כמה הקדוש ברוך הוא גדול. תראה מה עשה הנביא אלישע. אלישע לוקח את הבן של האישה השונמית, שוכב עליו ומחזיר אותו לתחיית המתים. תראה מה עשה אליהו הנביא לבן של האישה הצרפית, החזיר אותה לחיים. תראה בבקשה מה עשה אלישע, אמר לה בבקשה תאספי כלים והתמלא הכל שמן. תראה, ומה עשה? אליהו קרא את הירדן, תקרא מה כתוב בנביאים, תראה מה עשו נביאים, אומר הספר יד יוסף. אתה צריך להגיע את הנביאים, תראה מה עשה משה רבינו. קרא לנו את הים, נתן לנו מן, מורה שם שפע. הוא אומר, זה מה שכתוב אצל משה רבינו, דלתי שמיים פתח, הוא פתח לנו שתי דלתות הוא פתח. איזה שתי דלתות? שתי שערים הוא פתח. הוא פתח לנו שער אחד שהוא שער התורה, והשער השני שער הניסים. הוא עשה לנו את הניסים, נתן לנו את המן, נתן לנו את הסלב, נתן לנו במדבר, את כל השפע שיש בעולם, הכל בא ממנו, כל מה שאנו במדבר בא ממנו. אז מילא פתח לנו שתי שערים. יופי, אחרי שהוא מציב את היסודות הנפלאים האלה, שנמשכים על פני חמש דפים, מגיע הספר יד יוסף ושואל שאלה מאוד יפה. אומר, בוא נקרא פסוק שהתורה כותבת אותו, בסוף פרשת וזאת הברכה, הפסוק אחד לפני האחרון, אומרת התורה. אתה יודע מה זה מוישה רבינו? ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אין כמו משה רבינו, אשר ידעו השם פנים אל פנים, זה מוישה רבינו. חוץ מזה, אומרת התורה, לכל האותות והמופתים, אשר שלחו השם לעשות בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו. אתה יודע מה זה מוישה רבינו? משה רבינו עשה אותות ומופתים במצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל... אתה יודע מה זה משה רבינו? משה רבינו עשה מכת צפרדע, משה רבינו עשה מכת קינים, משה רבינו עשה מכת דבר. אתה יודע מה זה משה רבינו? הביא צפרדעים למצרים. יש לך מושג מה זה משה? נפלא ביותר. שואל הספר יד יוסף, תגיד, אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה יותר גדול? להביא צפרדעים למצרים או להחיות מתים? מה יותר גדול, להביא צפרדעים למצרים? יש לך ספק בכלל? מכת בכורות, מתו כל הבכורות. כל הבכורות של מתו לא שווה לתחיית המתים אחת של אלישע. כל המתים שמתו במצרים בגלל מכת הרוב, לא שווה למכת דבר, מכת שכין, לא שווה להחיית מתים אחד של אליהו הנביא. לכל המופתים, האותות והמופתים, אשר שלחו השם לעשות בארץ מצרים לפרעה. זה משה רבינו? זה משה רבינו? היא משה רבינו ולא קם עוד נביא בישראל כמשה אשר ידע השם פנים אל פנים. אתה יודע מה התורה צריכה לכתוב?
לכל זה שמשה רבינו עלה למרום שלוש פעמים, לחם לא אכל ומים לא שתה, ומשה רבינו נאבק עם מלאכי השרת, אמרו לו, מה ילוד אישה בינינו? אמור אכול בכיסא כבודי והשם להם תשובה. הבאנו פעם בשיעור לפני מתן תורה, שמשה רבינו הלך מכות עם מלאכי השרת, הוא נאבק איתם. אמרו לו, מלאכי השרת, איך הגעת לפה? לא נתנו לו להיכנס, ומשה רבינו פרץ את הגדר. מה זה, איך הגעת לפה? אפשר הוא שהגיע עם TWA. מה אתה שואל, איך הגעת לפה? המלאכים אמרו לו, מה אתה עושה פה בכלל? ילוד אישה, תסתלק מפה. ומשה רבינו נבהל מהם, התחיל לבכות, הוא פחד, הוא ראה איזה סדרות של מלאכים עומדים לימינם. ומשה רבינו נאבק ונכנס, שהמלאכים האלה נתווכח איתו. אומר הקדוש ברוך הוא, משה, אל תפחד, תחזיק בכיסא הכבוד, אני מגן עליך. אתה משווה את המאבק של משה רבינו מול מלאכים, ובמכת צפרדע וכינים? איפה אתה שם את זה על כף המאזניים? שואל היה יוסף. הביא צפרדעים, נכון, הופעה יפיפייה. צפרדעים באו למצרים, נחלים של צפרדעים, הגיעו מיליארדים של כינים, חז"ל אומרים 14 סוגי כינים. יפה מאוד, הביא 14 סוגי כינים, נפלא ביותר. אז מה? אתה הולך להשוות את זה לבין שמשה רבינו עשה ניסים? תגיד שמשה רבינו הוריד את המן, תגיד שמשה רבינו קרא לנו את הים, תגיד משהו שמשה רבינו הביא צפרדעים, זה היה בגדיל שהביא למצרים, לפרעה, לכל עבדיו, הביא מכת דבר וערוב, זה הנושא. כך שואל הספר יד יוסף, שאלה יפהפייה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך הנושא הזה. משה רבינו בא בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, מגיע לפרעה, ואומר לפרעה, אני שליח של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, זה שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא לא צריך הרבה לדבר. משה רבינו נכנס, עבר 400 פתחים בלי שמישהו עצר בעדו. 400 פתחים, אומרים חז"ל, משה רבינו עבר עד שהגיע לפרעה. הוא ניצב בפני פרעה, מה אתה עושה פה? רבותיי, עובר עוד שער ועוד שער, תראו כמה מסננות, שיסם וסממה ופצר, ולא יודע איך קוראים להם כל החסמים שיש, ומשה רבינו עובר עוד אחד ועוד אחד, ויש אריות משוחררים ודוברמנים, ומשה רבינו עובר, ולא אריה פוגע בו, ולא נמר פוגע בו, ולא דוב, ולא דוברמן, משה עובר, וכתוב שהחיות באו אחרי משה ואהרון, וליקקו לו את הרגליים, כך כתוב בחז"ל, אותו ואת אהרון. איפה הזקנים? אומרים חז"ל? כולם ברחו. למה? אמרו, מה אתה נכנס בפנים? האריות יאכלו אותך. תלך היום, אם אתה חוזר, מחר נבוא איתך. תלך, נראה אם אתה חוזר מחר. הכל בסדר. דבר ראשון, תלך. יפה מאוד. אף אחד לא רצה למות. יפה מאוד. נו, משה רבינו עובר את הכל, בוודאי שהקדוש ברוך הוא שלח אותו. מי לא שלח אותו? משה רבינו נשלח אל משה לפרעה, והוא מגיע לפרעה, והוא אומר, אני שליח של הקדוש ברוך הוא. יפה מאוד. מה אתה יודע לעשות כדי להוכיח שאתה באמת השליח של הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, נפלא, אתה תיקח מטה, ותיקח את המטה ותזרוק אותו לפני פרעה. יפה מאוד. משה רבינו לוקח את המטה ומשליך אותו לפני פרעה. לא המטה שלו, המטה של אהרון, זורק אותו בפני פרעה. מה קרה? נהיה תנין, נהיה נחש, יפה מאוד. ויקרא פרעה לחכמים ולמחשבים ויעשו גם הם חרטומי מצרים ולתם כן. אומר, אלוקיכם של אלו זה מה שיודע לעשות, ממטתי נחש. זה האלוקים שלכם שבאת בשליחות עליונה להגיד שלח את עמי, והעוד שאתה נותן לי להפוך ממקל לעשור אותו לנחש. אדוני, אומר לו פרעה, אצלנו במצרים כל ילד בתרום חובה יודע להפוך עיפרון לקורקודיל. אצלנו בתרום חובה, זה לא פקולטה למדעי הכשפים, ילדים בתרום חובה לוקחים אותם, אומר בוטי, קח מטטה, זרוק על הרצפה, תהיה נחש. אתה רוצה לראות? הולך פרעה קרוב מחז"ל, הביא ילדים מן אסכולי. אתם יודעים מה זה אסכולי? בית ספר, סכול. הביא אותו מהבית ספר, אמר, ילדים, הנה יש פה מקלות, כל אחד לוקח מקל, זורק, טח, נהיו נחשים. יפה מאוד. אומר לו פרעה, תדע לך, אפילו אשתי יודעת את זה. אפילו אשתי יודעת לעשות ממערוך קוברה. גם זה יודעת. הביא את אשתו וגם היא עשתה. אמר לו פרעה למשה, תגיד, כלום מביאים, אמר לו, כלום מביאים מוריאס לאספמיה? מישהו מביא ציר דגים לספרד? ספרד זה מרכז הדגים של העולם, שם כל הזמן יש ציר דגים. אתה מביא ציר דגים לספרד? מישהו מביא דגים לעכו? מעניין שאפילו פרעה ידע מעכו. אומר לו, כלום מישהו מביא דגים לעכו? מה הבאת? לא הבנתי. מה אתה בא להראות לי כאן? לא מובן מה שאתה עושה. טוב. בכל אופן, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות, וזה מה שהוא עשה. נפלא ביותר. אבל היה פלוס. המטה של משה רבינו, מה עשה? בלה את כולם. ולא רק בלה, כשאתה אוכל כל כך הרבה מטות, אתה תופס שם 300 מטות, אף אחד לא נהיה עבה. בדרך כלל, אם אתה אוכל הרבה, אז אתה ברוך השם,
מטפיח אחריך הבטן, שום דבר נשאר, המטה אותו דבר, לא תפח, הכל נשאר אותו דבר, נפלא ביותר, עד כאן הדברים. כתוב בגמרא מסכת מנחות דף פ"ה, במצרים היו שני מחשפים, אחד קראו לו יוחנה, והשני קראו לו ממרה, שני מחשפים, אחד יוחנה, אחד ממרה. הם ראו את המופתים שמשה רבינו עשה, אמרו לו, תבן אתה מכניס לאפריים? לא הבנתי, אתה בא למכור תבן איפה שכולם מוכרים תבן? תלך למקור שיש מחסור בתבן, תעשה, מה אתה בא להראות לי פה? שמקל נהיה נחס, זה באת למצרים? זה תלך ליוגוסלביה, שם אין מחשבים, אם אתה תיקח מטה ויהיה נחש, אתה שלים מולך בקופה מלא כסף. אתה שם את הכובע, הופך אותו, ואתה עושה ככה, אמרו, וואו, תראה, ייתנו לך כולם מלא שקלים, ותהיה מיליונר. מה, פה במצרים, באת לעשות פטנט עם נחש? אתה עושה צחוק, מה קרה לך? אמר להם משה, אמרי אינשי, למטה ירקה, ירקה שקול. אתה רוצה למכור ירקות? איפה מוכרים ירקות? לא יודע איפה? בשוק הסיטונאי. שם מוכרים ירקות, מחנה יהודה. נלך לשוק הכרמל, שם מוכרים. אתה רוצה למכור ירקות? איפה תמכור? פה בכנסת הגדול? באמת מוכרים פה קצת. אבל לא שוק, מה שנקרא, קצת תפוזים, אבל לא, לא משהו רציני, בקטנה, ענבים, אבל לא חנות ירקות, נכון? בקטנה, טוב, נפלא ביותר. אבל אתה רוצה למכור ירקות? איפה מוכרים ירקות? איפה שיש מסחר לירקות? נפלא ביותר. רבותיי, זה ככה. למה זה ככה? בגלל שאני זוכר שהייתי ילד, איפה אנחנו נקנות נעליים? אתם זוכרים איפה? בשוק נווה שענן. אתם זוכרים, היה בתל אביב. לפני עד היום יש? חשבתי, הגימו שם גורדי שחקים, לא? טוב, בקיצור, רחוב נווה שענן, רחוב שלם, 40 חנויות, התחלת ב-200 שקל, בסוף החוב קנית ב-22. ככה אתה מצית ג'וגינג, כל חנות הוריד לך 10 שקל, עד הסוף. זה בדרך כלל קרה, זה עלה. חיפשת לקנות מה? חיפשת לקנות טפטים. לפני 40 שנה הייתי צריך טפט, קניתי דירה, והדירה הזאת היה בה משהו מיוחד זכר לחורבן, חצי קיר היה עם טפט וחצי קיר בלי. שאלת אומר שאומר, זה זכר לחורבן, אבל לא של בית המקדש, אלא של הילדים שלו. זכר לחורבן, חיפשתי לקנות טפט טוען, היה פה חנות בדובק, פה היה חנות בדובק, היו צריכים לרדת 3 מדרגות, נכנסתי, אומר, שלום, יש לך אולי כזה טפט? הוא אומר, אדוני, זה טפט מ-73. עכשיו 82, אדוני, אתה בסדר? מה אתה חושב שאומרים טפטים 7 שנים? כל שנתיים, אין פה טפטים. אמרת לו, טוב, אין. ואז הוא היה נדבן, אמר, אם אתה רוצה, סע לרחוב בוגרשוב בתל אביב. בוגרשוב או בן יהודה, יש שם 50 חנויות של טפטים, תחפש. הגעתי לשם, הלכתי, ברוך השם, מצאתי את הטפט, למרות שזה מ-73. מצאתי, למה? זה מה שאומר לו. אמרי אינשי, למטה ירקה, ירקה שקול, אתה רוצה לגמור, תלך לשוק, איפה שיש, שם יש 30 חנויות של טפטים, הכל בסדר, אתה רוצה מנורות, איפה אתה קונה מנורות? רחוב וולפסון, בתל אביב, יש מנורות, אני לא יודע אם זה קיים, אבל פעם זה היה, ברוך השם, היום הביאו את וולפסון לפה, ברוך השם, הכל בסדר, אבל ככה היה פעם. אומר לו משה רבינו, אדוני, אתה רוצה למכור כישופים, איפה מוכרים כישופים? פה. למה? כי אם אני אעשה את זה ביוגוסלביה, מה הם לא יודעים מה זה? וואו, איזה יופי. אבל אם אני אראה לך פה במצרים דבר שאתה לא עושה, ואני אראה לך שמה שזה יד השם, אתה תחיל שזה לא כישוף. אתה תחיל שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הבריאה, ואין שום דבר ששולט עליו, והוא מבטל את הכל, זה מה שאני רוצה. רבותיי, המצרים האלה הצליחו להכניס לכל העולם שמשה רבינו מחשף. מחשף. מאיפה אני יודע? תסתכלו, מדרש רבה, אסתר רבה, פרשה זין. המן מנסה לשכנע את אחשוורוש להרוג את היהודים, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נפלא ביותר. הוא רוצה לשכנע אותם להרוג, ואז מה הוא אומר לאחשוורוש? תדע לך, אין אומה כפויה טובה כמו היהודים. היהודים כפויה טובה. לומדים עכשיו מגילה, אומרים חז"ל, שאחשוורוש צנע את היהודים יותר מה שהמן צנע אותם. משל לבעל התל ובעל החריף, מי שלומד את זה. רבותיי, אומר, תשמע, אומר לו המן, אין כפויה טובה. תראו איך מתששים עובדות. אומר לו המן, תראה, אומה שבאה מסכנים למצרים, 70 נפש, לא היה להם כסף אפילו לעגלות. פרעה שלח להם עגלות כדי להביא אותם. תראה איזה הומניטרי. שמעתם? הומניטרי. פרעה שלח להם עגלות להביא אותם, נתן להם את ארץ גושן, פרנס אותם. חבל על הזמן איך הוא פינק אותם. יום אחד החליטו שהם רוצים ללכת לעשות מסיבה לקדוש ברוך הוא. אוהב מסיבה? מה? הם צריכים בגדים יפים, צריכים קנטלברות. צריכים כלי כסף וכלי זהב, הם לא יכולים אחר כך, הם צריכים בגדים יפים ולהתקשט. ופרעה ציווה על כולם לתת להם, ונתנו להם בגדים ותכשיטים, ומה הם עשו? ברחו עם התכשיטים. ראיתם מה זה? ברחו. מה עשו?
כפויי טובה, ראית מה זה? הוא נותן להם הכל, נותן להם תכשיטים ובחרו עם התכשיטים. הם עבדו שמה 210 שנים, שקחו להם את הילדים שיקחו אותם בתוך הקירות, דרכו אליי, לא, זה נמחק מה... שום דבר, קיבלו את הפנים יבות, יצאו מה שנקרא, רצו לחופשת מולדת, ובחרו עם התכשיטים. אומר לו אחשוורוש, תגיד, איך הם חצו את ים סוף? איך אפשר לברוח? אומר לו, אני לא יודע איך. מחשף אחד היה להם, ומשה בן אמרם שמו. היה להם מחשף אחד. מה עשה? אינני יודע. הרים את מקלו, כך הוא אומר, הרים את מקלו, ולחש עליו, והיכה בו את הים, והים נפקע. והאדמה הייתה יבשה, והם הלכו ככה בתוך היבשה. ראית איזה מחשף. לוקח, רבותיי, כישוף לא עובד, אתם יודעים איפה לא עובד כישוף? במים. הוא לוקח, נותן מכה במים, והם עוברים את המים. אבל מגיעים לצד השני, פרעה רואה הכל יבש, רטף לכם, הוא היה פה ים, הוא אומר, כנראה, השתנו התוואים, עובר, הם עברו, משה רבנו כן, טק, והמים הלב סגר. הוא אומר, ראית פעם כפויה טובה? פרעה נתן להם כל טוב נתן להם, תראה את זה כפויה טובה. לא שווה להרוג אותם? אומר לו המן. הוא אומר, אתה יודע עוד יותר, אתה יודע מה הוא אומר? הסבא שלי, המלאק, מכיר את סבא שלי המלאק? הסבא שלי בא להילחם איתם, הוא שמע, זה כפויה טובה אלה. הוא בא ויבוא המלאק להילחם ישראל ברפידים. ואז מה? הגיעו להילחם, ומשה רבינו אומר ליהושע, בחר לנו אנשים, וצועי לכם במלאק. ואינני יודע מה אמר לו. כך אומר המן לחשוורוש. אם הכוונה בחר לנו אנשים, הכוונה יודע מלחמה, או בחר לנו אנשים שיודעים שלא ייפגעו בכישוף, או מומחים בכישוף. למה? אומרים חז"ל, כי המלאקים כשפנים היו, המלאקים מומחים בכישוף. אמר משה ליהושע, תבחר אנשים שהכישוף לא ישלוט בהם. למה? כי המלאקים יודעים לבחור אנשים שאנחנו לא יכולים לנצח אותם. הם רואים בכישופים, הם רואים מי לא ימות השנה, ואותו ישלחו למלחמה. בבקשה, תבחר, אתה יודע מה תבחר? תבחר כאלה שהכישופים לא עובדים. על מי הכישופים לא עובדים? מי שנולד באדר שני, כישופים לא עובדים עליו. כך כותב רבינו בחיי, כך כותב החזקוני. אדר שני, למעלה מהמזלות, למה? כי הוא אדר שני, אין לו מזל בפני עצמו, נכון? אז המחשפות לא עובדים עליו. ממילא מי שרוצה להתחתן עם מחשפה, רק אם הוא נולד באדר שני. זה מה שכתוב. רבותיי, כישופים לא עובדים על מי שנולד באדר שני. כך כתוב בחז"ל. יפה מאוד. אלה הדברים שיש לנו כאן מדברי רבותינו. אומר המן, ואתה יודע מה קרה? הם באו למלחמה, ומשה רבינו הרים את המטה שלו, ואינני יודע מה עשה. לחש עליו משהו, וכולם נפלו. איזה מחשב, הוא אומר, היית מה זה? איזה מחשב? שמעתם מה הוא נתן למשה רבינו? מחשב, זה השם שהוא נתן לו. רבותיי, בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבינו, אתה הולך למצרים, שמצרים אומרת הגמרא, 10 קבים של כישופים ירדו לעולם, 9 נטלה מצרים, ואתה שם, במקום הזה של מצרים, במקום שנקרא מרכז הכישופים של העולם, אתה תוכיח להם שהשם הוא אלוקים. תוכיח להם שכישוף לא עובד. תוכיח להם שאתה שליח של הקדוש ברוך הוא, ולכל היד החזקה, ולכל האותות במופתים אשר עשה משה. תוכיח להם שאתה שליח של הקדוש ברוך הוא. אלה המטרה של המכות. אומר, לכן הוא שלח אותו למצרים, כדי להפוך את המהות הזאת של מצרים. אומרים לו המחשפים, תבן אתה מביא לאפריים? מה אתה מביא? דגים לאקו? מה אתה מביא? מוריאס אתה מביא? אתה מביא לספרד? מה אתה מביא? אתה עושה צחוק מעבודה? אומר לו, כן, כן. רבותיי, אם אתה רוצה למכור אבן, יהלום, מצאת יהלום פה ברחוב רבי טרפון, מצאת יהלום. אתה רואה את הבעת יהלום. אתה לא יודע אם זה יהלום או זרקוניה או סתם זכוכית. מה אתה עושה? אתה בא לבצנס את הגדול ומצליחה, ינקל, מה נראה לך, זה יהלום או לא? שם את זה מול ההורי, ושם אומר, לא, נראה לי זרקוניה. מאיפה נראה לך? אתה מבין בזה? אומר, לא, זה לא נראה לי יהלום. אתה לא יודע מה, איך אתה יודע? אתה נוסע פה עם 54 עד הבורסה, נכון? אתה נכנס לבורסה, אתה רואה מישהו אומר, סליחה, יש לך לופו, אתה יודע מה זה לופו, זה כזה שמסתכלים, זה 3.5 קראט בלי פיקה בתוכו, אני לא יודע איך קוראים לזה, CCDDWH משהו, מומחה, כך את זה אומר, זה אבן אבן, אבל על הזמן, זה אבן, מה אתה שאל אותו בכנסת הגדול, שאל אותו מה זה? מה זה, מה זה, זרקוניה, הוא לא מבין מה זה, אתה רוצה לדעת אם זה אבן או אבן, איפה אתה הולך? אתה הולך למישהו שמבין מאבנים. מי מבין מאבנים? יהלומן. אומר משה רבינו, אתם יודעים לאיפה אני מביא? עד הרבה אני מביא תבן לאפריים. לכאן אני מביא, כי כאן מבינים את זה. אם אני אעשה את זה ביוגוסלביה, אני אעשה את זה בירדן, אני אעשה באבו דאבי.
מי מבין בזה? כאן במצרים, שזה מרכז הכישופים של העולם. אם אתם תגיעו להכרה שזה יד השם, כאן יש הכרה שהשם הוא אלוקים, והכישופים אין להם כלום. אלה הדברים. מביא הספר יד יוסף בשם בעל העיקרים, שאין דבר מחמשת החושים של הבן אדם, שהם מחקקים בתוכו יותר מהראייה. הראייה זה החוש שתופס את האדם יותר מכל. הראייה זה תופס אותו יותר מהכל. והראייה הזאת, שעם ישראל ראה את האותות, זה מה שכתוב בתורה, שעם ישראל ראה את האותות, שהמצרים ראו את האותות, שכולם ראו את ניסי הקדוש ברוך הוא ואת יד הקדוש ברוך הוא בעולם, הראייה הזאת נתנה להם אחר כך להגיע להכרה במעמד הר סיני, כי השם הוא אלוקים אדון מלבדו. אתה ראית לדעת כי השם הוא אלוקים, זה היה הכנה הכי גדולה למעמד הר סיני. אלה הדברים שכותב היד יוסף, מעין זה תמצאו בהרחב דבר של הנציב ורב ירוחם ממיר. אלה הדברים. לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה ברשותכם להיכנס למכה אחת, והמכה הזאת קצת להרחיב בה בסייעתא דשמיא. המכה הראשונה הייתה מכת דם. וחז"ל שואלים, ולמה הקדוש ברוך הוא הכה מכת דם ראשונה? וחז"ל, כי זה האלוהים של מצרים. זה האלוהים של פרעה, לי אורי ואני עשיתיני. אמר, בוא, ניתן מכה באלוהים שלהם, והם יראו שאין אלוהים. ועד הרבה, מה יהיה? הם אוכלים שם דגים, הרי בשר הם לא אוכלים. איך אמר משה רבינו, נסבך תואבת מצרים לעיניהם ולא הזכלונו? אז מה הם אכלו? דגים, דגים. אני לא רוצה דגים בשפע, איך אמרו עם ישראל? זכרנו את הדגה, את הכישועים השבטיחים אשר אכל נאכל במצרים חינם. דגים, כל היום אכלו שם דגים, למה? יש נילות, הדגים מתרבים מהר מאוד, וזה אכלו כל הם דגים, זה מה שהיה, נסיכת הנילות, נסיכת היור, כל אלה מה שהיה שם, כל מדגים האלה אכלו אותם. בא מכת דם, נתן מכה לאלוהים שלהם, אין מה לשתות, אין דגים, אין כלום, אין לכלום. זה המכה, דבר ראשון נתת מכה באלוהם. אומרים חז"ל, אתה יודע מה קרה? במכה הזאת פרעה יצא נקי. מכת דם לא הייתה אצל פרעה. כל מצרי בבית, בכל החביות שלו, מה נהיה? דם. אצל פרעה היה מים. מים. שואל חז"ל, למה? למה? חז"ל, אתה יודע למה? כיוון שפרעה גידל את משה רבינו בבית שלו, שילם לו הקדוש ברוך הוא. מה שילם לו? המרצה תקבל פריבילגיה. מכה ראשונה, נדלג עליך. איך אומרים? מכה ראשונה עליי. יופי. מכה ראשונה, נדלג עליך. פרעה יצא? כולם, וואי וואי וואי, פרעה זה אלוהים, חבל על הזמן. ראית מה זה? כולם קיבלו דם, הוא יצא, נקי, חבל על הזמן. איזה יופי. זה באמת סימן שהוא אלוהים. פרעה זה אלוהים, חבל על הזמן. מה המכה הבאה? מה עשו עם ישראל? מהמכה הזאת עשו כסף. למה עשו כסף? אף אחד אי אפשר לשתות. מי יכול לשתות דם? וזה מסריח מהדגים המתים. מי יכול לשתות? אז מי שרצה לשתות מים, מה עשה? מה ליהודים, אתה יכול למכור? מי שלא קנה מהיהודי, מה קרה? היה דם. מי שקנה מהיהודי, היה לו מים. ומה קרה אם יהודי אחד עמד עם כוס עם מים, ושתה עם קש, ובא המצרי ודחף קש נוסף בתוכו, מה קרה? הוא שתה דם. המצרי מאותו כוס, הוציא החוץ הדם, והצד שני מים. יפה מאוד. ממכה הזאת, אומרים חז"ל, השאירו עם ישראל. עם ישראל יהיו מיליונרים מהמכה הזאת. למה? מכו מים, אבל לא מכו מים, ליטר ב... מה? מכו כסף, ברוך השם, כמו גזירת החד פעמי. דחפו מחיר. דחפו. כל. אתה תשלם שקל על כל ליטר מים, רק על הסוכר שאין בו. אתה תשלם, ברוך השם. סידרו להם מחיר, חז"ל אומרים, מכה זו השאירו עם ישראל בן פורת יוסף. אחד הסיבה שקוראים לכסף, קוראים לו דמים, אתם יודעים למה? כי הפעם הראשונה שעשו כסף זה מהדם של המצרים. לכן נשאר לנצח השם שלו דמים. ברוך השם, דמים תרתי משמע, ברוך השם, שם עשו את הבוכתה הראשונה. יפה מאוד. נגמרה מכת דם, שולח הקדוש ברוך הוא את משה רבינו לבית של פרעה, בוא אל פרעה, בבקשה, אליו הביתה. עכשיו הביתה. מה תגיד לו? כה אמר השם. שלח עמי ויעבדוני, ואם העלתה לשלח, הנה הנוגפת גולגולך בצפרדעים. אמר לקדוש ברוך הוא, עד עכשיו מכת דם עברה לך בסדר. עכשיו הוא אומר, זה מכה ישירות אליך. אליך, אתה ראשון שחוטף אותה. אתה ראשון. אומרת התורה, ושרץ היאור צפרדעים, ועלו ובאו, איפה? בביתך, ובחדר משכבך, ועל מיטתך, ובבית עבדיך, ובעמך, ובתנוריך, ובמשארותיך, ובך ובעמך, בכל עבדיך יאור צפרדעים. שמעת איפה המכה בראשונה? אומר הקדוש ברוך הוא סולו, אתה חוטף ראשון צפרדעים. יא עמוי פרוי, אודרו. כל הצפרדעים אליו הביתה. לכבוד. שואל הספר, פונים יופס, למה פרוי? אז הפונים יופס אומר שמגיע לו המכה הזאת. למה? כי הארמון שלו היה על היאור.
בדרך כלל כל המלכים, יש להם צ'אוצ'סקו, איפה היה ארמון שלו? על הריין היה, שם היה על הריין, ברוך השם, כשאשתו זרקה את הנעליים, התייבש הזה. ברוך השם, מצא, הכל היה על הריין בסייעתא דשמיא, למה? ישב שם, יפה מאוד. פרוי שגר ליד היאור, אז מה קרה? כל הצפרדים שיצאו, איפה נכנסו, אמר להם המדריך, בבקשה, פה, פה, ימינה. הכניס את כולם דרך הבית שלו, אלה שנשאר רזרבות, אלה יצאו החוצה מהדלת האחורית. מילא את כל הבית שלו בצפרדים. עד כאן הדברים של הפונים יופו. יש את זה עוד, אומר המדרש, אתה יודע למה אמרו אליו? היות ופרו התגאה שמה, עוד שלח הודעה לכולם, אצלי לא היה מכת דם, כולם אמרו לו, יופי פרוי, כל הכבוד. מה הקדוש ברוך הוא, עכשיו שאתה גדול, אתה עכשיו תודיע הודעה לכולם שאת הצפרדים אתה חטפת ראשון. כמו שבמכת דם לא קיבלת כלום, עכשיו צ'רדע אתה תחטוף את הכל, הכל יהיה שלך בצפרדע, לכן נכנסו אצלו, יפה מאוד. רבותיי, יש כאן שיחה שלמה, למה הם באו בחדר משכבך ועל מיטתך, מה הם רוצים מפרוי מהמיטה שלו, זה שיחה בפני עצמה, בעזרת השם, אם לא הצפרדעים יבואו בשנה הבאה להגיד לכם למה, אז נראה בשרת השם, נהנה זה אולי בשנה הבאה להסביר את הדברים, מה מונח כאן, יש כאן יסוד עצום בעבודת השם. טוב, ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, נטה את ידך ומתך על הנערות, על היורים, על האגמים ועל הצפרדעים על ארץ מצרים. למה צריך לתת את כל המקומות? תן מכה אחת בנילוס ויעלו הצפרדעים. לא, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אתה תלך לנהרות ותלך ליהורים ותלך לאגמים, בכל מקום אפילו שיש מים, תן מכה שיצאו הצפרדעים. למה צריך לצאת בכל המקומות? מה? הוא הלך בנילוס, נתן מכה, נהיה מכת דם. הוא לא הסתובב בכל הנהרות וכל האגמים. כאן אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הולך לכל מקום ומקום. טוב, ויטה אהרון את ידו על מימי מצרים ותעל הצפרדע ותחס את ארץ מצרים. כמה היו? חז"ל רבי עקיבא אומר, צפרדע אחת הייתה. אחד יצא, יפה מאוד. רבי אלעזר המודעי, או רבי אלעזר בן עזריה, שתי גרסאות בין הגמרא לבין תרגום, לבין מה שמופיע בתנא ואליהו פרק זין, אם זה רבי אלעזר בן עזריה או רבי אלעזר המודעי, לא כל כך משנה לנו. הוא אומר, מה פתאום? אמר לו לרבי עקיבא, כלך אצל נגעים ועלות. מה אתה קשור להגדת, אתה תלך, ללחות נגעים ועלות, מה, צפרדעים, זה רבי עקיבא. צפרדעים, נגעים ועלות. לא, הוא לא מוכן לקבל את זה. אלא אמר לו, פשוט מאוד, צפרדע אחת יצא, אני לא חולק, כתוב אתה על הצפרדע, אבל לא ממנה יצאו נחילים, כמו שאומר רבי עקיבא. אלא היא נתנה שריקה, ואיך שהיא נתנה שריקה, כל הצפרדעים יצאו. מפורט יוסף, יצא אחד, היא שרקה לכולם, לצאת מהמים, מתחיל ההפגנה. ברוך השם, כולם יצאו. אחת הייתה ושרקה. רבי עקיבא אומר לו, יצא אחת, כשיצא החוצה, אחד המצרי הראשון רצה להרוג את הצפרדע, נתן לה מכה, טח, ופתאום יצאו החוצה, 100,000 צפרדעים החוצה. נו, רבותיי, מה קורה אם אחד רואה שנותנים מכה בצפרדעים, יוצאים 100,000 החוצה, מה הם עושים? מה עושים? מביאים בנזין, בנזין, נכון? ומה עושים? מדורה. לא, המשיכו הלאה להרביץ, טח. שואל הסטייפל לברכת פרס, תגיד, אתם נורמלים? אתה רואה כל מכה יוצא 100,000 פרטים, מה אתה מרביט? אומר הספר, זה דרך כלל טבעם של בני אדם. אתה נותן מכה יוצאים, אומר, תגיד, מה אתה מרביט? אומר, אתה לא יודע, תן לי, תן לי, תן לי, אני יודע להרביט, תן לי. אתה לוקח את זה, אומר, אני אכנית, טק, יוצאים עוד 100,000. אומר, תגיד, אתה, תן לי, צריך לתת לו בזנב, לא בראש. נותן בזנב עוד, מה, אומר, מה? צריך לתת לו ישר בקורקבן. איפה נכנסת? וככה מכניסים ויוצאים נחילים החוצה. כך אומר רבי עקיבא, רבותיי יוצא שמה, שהנחילים של הצפרדעים יוצאים מהמכות. אומר הסטייפלר, מכאן תלמד מה קורה לבן אדם שכועס. תראה מה קורה לבן אדם שכועס. אתה יש לך מריבה עם מישהו, מה קורה? הוא אומר לך ככה, אתה רוצה שזה ימשיך? תענה לו. אתה יודע מי אתה בכלל? ואתה יודע מי אתה בכלל? אתה רוצה לגמור עם זה? תן לו לדבר 10 דקות. נגמר האוויר, אין לו יותר מה להגיד. שלום, אם אתה רואה שיש צפרדע, נתת מכה, דהו, תעזוב אותה. תעזוב אותה. לא היית מרבית, לא היה ממשיך. רק המצרים האלה, תח עוד אחד, עוד אחד, תן לי, אני יודע. כל אחד מזה יצאו מיליונים. יפה מאוד. אומר המהרש"א, חייב להיות, חייב להיות, שלא כשיטת רבי עקיבא. ולכן רבי אלעזר המודעי חולק עליו, או רבי אלעזר בן עזריה. אומר למה? כי רק במכה הבאה, במכת קינים, אומרת התורה מה? אצבע אלוקים. אם אתה אומר שיצא צפרדע אחת, החרטומים לא הוציאו צפרדע. מה כתוב בפסוק? ויעשו החרטומים בלעתיהם ויעלו את הצפרדעים על ארץ מצרים. הם לא העלו צפרדע. מה הם העלו?
צפרדים, אם היו מעלים צפרדיה אחת, שהצפרדיה הזאת זה מכונת ייצור של צפרדים, שכל מכה שאתה נותן יוצא עוד, אז מכאן אתה רואה שאת האצבע אלוקים. מצפרדיה אחת אתה נותן מכה יוצא עוד, הלוואי והיה לנו כזה כספומט. טק, 100,000 דולר, טק. כל אחד אומר, תן לי, אני אוציא. ברוך השם, בסייעתא דשמיא. מי מוציא כאלה צפרדים? כאן אני צריך להגיד אצבע אלוקים היא. לא, אמרו אצבע אלוקים, סימן שמה? שלשיטתו אומר, מה פתאום? הייתה צפרדיה אחת שרקה, והגיעו הרבה צפרדים מסביב. זה המחלוקת שבין רבי אלעזר בן עזריה לבין רבי עקיבא. כך אומר המהרש"א. טוב, נפלא ביותר. אומרת התורה, ויעשו כן החרטומים בלעתם, ויעלו את הצפרדים על ארץ מצרים. שואל הספר, מאור ושמש, מה אכפת לך איפה הם עלו? מכת דם בעזרת השם, שנקרא בעזרת השם השבת, מה כתוב? ויעשו חרטומי מצרים כן בלהטיהם. לא כתוב ויעלו את הדם על ארץ מצרים. כתוב ויעשו הצפרדים, ויעשו החרטומים בלהטיהם. למה צריך טוב? ויעלו את הצפרדים על ארץ מצרים. ויעלו את הצפרדים, וחשבת שאלו אותם לקוש? וזה שאלו למצרים. מה אתה מדגיש לי את זה שעשו אותו בארץ מצרים? שאלה נפלאה ביותר. רבותיי, אחרי שהמכה הזאת הייתה, רבותיי, מכה איומה ונורא, אני לא יכול עכשיו להיכנס לכל הפרטים של המכה הזאת, המכה הזאת עשתה בהם שמות. א' כל הם לא ישנו, כי הצפרדעים האלה קרקרו יומם ולילה, הם לא הפסיקו רגע אחד לקרקר, והצפרדעים נכנסו להם בתוך הבטן, לא רק קרקרו בבחוץ, מקרקרים מבפנים, מה שנקרא יום ליום יביע אומר. אחד אומר לשני, אומר לו, תגיד איפה אתה? אומר, אני בבטן של פרו, איפה אתה? אני אצל הטבח פרוק. ככה הם היו מדברים אחד עם השני, תגיד מתי אתה עושה? אומר, לא יודע, מתי שמשה רבנו יגיד לנו לצאת. וככה הצפרדעים מצרצרים יום ולילה, אי אפשר לישון ברעש הזה. רעש היום ונורא, הצפרדעים באו איתם גם נחשים, אומר בעל הטורים, סירסו אותם, אל תשאלו מה עשו הצפרדעים האלה. ומשה רבנו שאל את פרעה, תגיד, מתי אתה רוצה אני אסלק לך את הצפרדעים? מתי? תגיד. מה אומר לו? מחר. מחר. מתי התחילה מכת הצפרדעים? אתם יודעים מתי התחילה מכת הצפרדעים? מה הייתה אתה, מה היה התאריך? לא הייתם שם, אה? א' באלול התחיל המכה צפרדיה. א' באב התחיל מכה דם. 7 ימים, עד זין באב, אחרי זה 23 ימים, היה 23 ימים, אחרי זה היה מכה צפרדיה. 7 ימים, אחרי זה נגמר. אומר הספר דברי מעשה אבות. למתי העתיר לך ולעבדיך, ראשי תיבות אלול. למתי העתיר לך ולעבדיך אלול, מה? שאכן מראש חודש אלול אנחנו מתחילים להעתיר ולבקש מהקדוש ברוך הוא רחמי שמיים מיוחדים שיושיע אותנו וימחל לנו על כל עוונותינו. כך אומר הספר מעשה אבות, נפלא ביותר. אומר לו למחר, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, למחר? מי מוכן לסבול? מי מוכן לסבול למחר? אה? מי מוכן לסבול? אתה מדבר איתי הצפרדים, זה לא כיף שיניים, אתה אומר מחר. אתה לוקח אקמול, לוקח נורופן. אתה מדבר איתי כצרצרים מצרצרים, אתה לא נרדם כבר שבוע, אתה נרדם, קופץ עליך צפרדע על הראש, אתה יכול להירדם ככה בצורה הזאת? ומשה רבינו אומר פרעה, מחר, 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 למה מחר? תגמור את זה עכשיו. תגיד לו עוד דקה, עוד דקה, בוא נראה אותך. תנסה אותו, אומר, לא, לא, יש לי זמן מחר. מה השיגעון הזה? טוב, רבותיי, אנחנו בעזרת השם רוצים לבאר את הדברים, כדי להביא עוד שאלה אחת. אומר לו משה פרעה, התפאר עליי, למתי יעתיר לך או לעבדיך או לעמך להכריט את הצפרדים ממך ומבתיך, רק ביאור תישארנה, תישארנה. רבותיי, מה אכפת לך איפה הם נשארו, רק ביאור, רק איפה זה, מה כתוב לך? שהקדוש ברוך הוא סילק את מכת הרוב, מה כתוב בפסוק? ויסר הרוב, איפה הלכו הג'ירפות, אתה יודע איפה? איפה הלכו הטיגריסים, אתה יודע? ויסר הרוב, מה אכפת איפה הם הלכו? הטיגריסים הלכו ליער, הקופים הלכו לכנסת, מה אכפת לי איפה הם הלכו? כל אחד הלך למקום שלו, מה אכפת לי איפה הם הלכו? שילכו לאיפה שהם רוצים, כתוב היה שר הרוב, אכפת לי איפה הלכו? הלכו! כאמרת, לא, רק ביור תישארנה, מה אכפת לך איפה הם יישארו, ביור או לא ביור? ומה זה נפקא מינה כאן? טוב, רבותיי, בואו ננסה להבין מה מונח כאן. בא הספר שנקרא פה קדוש ואומר דבר נפלא. אתה יודע למה הוא השאיר את זה ביור? מסיבה פשוטה מאוד. כי הקדוש ברוך הוא רצה שישאר לפרעה כל הזמן תזכורת. הוא אומר שמה? משל לאבא שהיכה את הבן שלו. נתן לו מכות, הוא לא צריך עוד פעם להגיד לו. מכות, מה הוא עושה? הוא שם לו מעל המיטה את השוט הזה שהוא הכניס לו. הוא אומר, זה יהיה מזכרת. אתה זוכר את זה, את השוט הזה? כל פעם שתעשה, תסתכל על השוט, תירגע. כך אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשים לך צפרדעים פה, תזכור כל הזמן שיש לך. אומר הרבנו בכי, אתה יודע מה הוא השאיר לה בתוך היאור?
השאיר לו צפרדעים, אבל לא סתם צפרדעים, זה צפרדעים שנקראים קורקודיל, בן פורת יוסף, קורקודיל. הוא אומר, במצרים יוצא הקורקודיל החוצה, יכול להכניס בבת אחת שלושה אנשים בתוך הפה שלו ולאכול. כך הוא מביא. הרמב״ן מביא שיש חיה אחרת, נקראת תמסך. בכל אופן, השאירו שם צפרדעים, מה שנקרא D9, לא צפרדעים קטנים קרשנים. מדובר על צפרדעים, צפרדעים. כך מופיע בדברי רבותינו, עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד עלו שאלה נוספת. בא ספר שמן ראש, בהגדה של פסח שלו, ושואל שאלה מאוד יפה. בשבוע הבא, בעזרת השם, נגיע ליציאת מצרים אחרי מכת הרבה חושך בחורות, עם ישראל יוצא ממצרים. אומרת התורה, פרשת שבוע הבא, וישא העם את בצקו טרם יחמץ, משארותם צורות בסמלותם על שכמם. עם ישראל יוצא ממצרים, מה הוא מוציא אותו ממצרים? מוציא משארותם צורות בסמלותם על שכמם, וכך נאמר, וגם צדה לא עשו להם. עם ישראל יצא ממצרים בלי שום צדה, שום דבר. יצאו ממצרים בלי שום דבר. אומר רש"י במקום, להגיד שבחן של ישראל, מה שבחן של ישראל? שלא שאלו שאלות, יצאו ממצרים, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, אף אחד לא שאל שאלות, מה נאכל, איך נאכל, יצאו מה שהקדוש ברוך הוא אומר, כך עשינו, נפלא ביותר. ואז זה אומר הנביא, זכרתי לך חסד נאורייך, אהבת תלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא שרועה, זה מה שנאמר. עד כאן דברי רש"י, רש"י מופיע בפרק י"ב, פסוק ל"ט. שואל הספר שמן ראש, שאלה מאוד יפה, רבותיי, אתם יודעים איזה דרגה של איזה אמונה? יוצאים מהבית עם בצק. בצק, אם זה יוצאים מצרים. אתם יודעים כמה ילדים היה בכל בית? כמה ילדים היה בכל בית? שישה בקרס אחד. שישה בקרס אחד. זאת אומרת, 180 ילדים במשפחה, כולל בנים ונכדים ונינים, וכל אלה שמתו במכת חושך, הילדים שלהם לא מתו. אז עם ישראל אימץ את הילדים האלה. בכל משפחה היה מאות ילדים. עם מה יוצאים ממצרים? עם מה? בצק. בצק. במבה, ביסלי, לימונדה, טרומפיאדה, איך קוראים לזה? טרופית, מה אתה רושם? מציות, פריחיות, טונה, חסה, ברוך השם, כמו שיוצאים לצל פסטרמה, מה אתה יוצא תרמיל? אתה יוצא פה לרבי מאיר בעל הבניאס, מה אתה לוקח איתך? כמה פריטים, מה אתה לוקח איתך? מה? יוצאים למצרים, יוצאים למסע, לאיפה הולכים? לא יודעים, מה אתה לוקח? בצק על הראש. כל אחד שם בצק על הראש, ועם זה יצאו ממצרים. תיקח איתך משהו זה, צידנית משהו, תיקח איתך, שום דבר, וגם צידה לא עשו להם שום דבר, לא צידה ולא צידנית, יצאו ככה. להגיד שבחן של ישראל, לך תך אחריי במדבור, בארץ לא זרחו אחרי קודש בוחו, בעיניים עצומות. רבותיי, נשאלת שאלה מאוד פשוטה, שואל הספר שמן ראש, מאיפה עם ישראל קיבל כזה מין אמונה? הולכים אחרי הקודש בוחו בעיבר, בעיבר. רבותיי, אנחנו היום לא מניסיון מצרים. נמצאים בדור שלנו, יגידו לך בוא תיסע לטיול, תיקח איתך רק בקבוק מים. אומר, מה נאכל? אומר, אל תדאג. אל תדאג. מה זה אל תדאג? אל תדאג. אומר, אתה תיקח, אל תדאג, אני אקח צידנית. אתה יכול לקחת, אל תדאג, אני לוקח צידנית. למה אל תדאג? מה קרה לך? אתה חושב שאני מלאך? אני אוכל בו רזם. לא כל שעה לא שעות, אבל אני אוכל מפעם לפעם. איך אני יכול לא לאכול? יפה מאוד. שואל, מה מונח כאן בעניין הזה? טוב, רבותיי, לאחר ששאלנו את השאלות, אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס אל התשובות בסייעתא דשמיא. רבותיי, אחד הבעיות הקשות שהיה למוישה רבינו במצרים, שאנשים לא יגידו שמשה רבינו מחשף. זה מה שמשה רבינו מחשף. בא פרוי בשעה שמוישה רבינו עשה מכת צפרדע, אומר התנא ואליהו רבה, אומר פרוי למוישה, בכשפים אתה בא עליי? מה אתה עושה לי צפרדעים? אתה עושה לי כשפים? אתה עושה עליי? אקרא לתינוקות של רטבן ויעשו גם הם ככה. איך הוא קורא לו? מחשף, ככה קורא לו פרוי. משה רבינו צריך להוכיח שמה? שלא יגידו שזה כישופים. מה אומר אליהו בהר הכרמל? ענייני השם ענייני, אומרים חז"ל, מה הוא אמר? ענייני, שמה שתרד אש מן השמיים, וענייני, מה הדבר הנוסף? שלא יגידו מעשה כשפים. יגידו מעשה כשפים? מה, יבזבזו את זה, יגידו את הכישופים? זה הקדוש ברוך הוא עשה. משה רבינו נכנס ללא הארי, נכנס למצרים, 10 קבין של כישופים ירדו לעולם, 9 נטלה מצרים. אומרים לו יוחנה וממרי, מה אתה מביא תבן לאפריים? מה אתה מביא פה, כישופים? מה אומר לו פרוי, מה אתה מביא מוריאס לאספמיה? מה אתה מביא דגים לאקו? מה אתה עושה פה, כישופים? משה רבינו צריך להוכיח להם, רבותיי, מה שאני עושה פה זה לא כישופים. מה זה?
הכל זה יד השם. איך בודקים מה זה יד השם הלא? אומרים חזל, כישופים במים מתבטלים. במים כישופים מתבטלים. אני לא יודע להגיד לכם אם גם בקוס מים, או שרק בנהרות ואגמים. אין לי בזה דבר ברור. מצד אחד יש לי הוכחות שרק אם זה נמצא באגם, או במעיין שהוא מחובר למקום של טהרה, בקוס מים לכאורה זה לא מתבטל. באה גמרא במסכת, מסכת סנהדרין, בדף סמך זין אומרת הגמרא, למה נקרא שם של כשפים כשפים, שמכחישים פמליה של מעלה? הכשפים מכחישים פמליה של מעלה. אומרת הגמרא, מעשה בזעירי, זעירי נעשה לאלכסנדריה של מצרים, וקנה חמרה, קנה חמור. נו, קנה חמור, בדק את החמור, עדה שהכל נמצא, יד ראשונה עם הניילונים, החמור בסדר גם, יפה, שילם עליו 3,000 לירות מצריות, עלה על החמור. הלך כמה זמן עם החמור, אומרת הגמרא, הגיע למקום שהחמור צריך תדלו, נתן לו לאכול, ושם אותו לא יודע, כנראה ליד המעיין. החמור שותה, ופתאום מוצא את עצמו. זעירי יושב על מדף של שולחן. יופי, החמור התעדה, הוא יושב על מדף של שולחן. אומר הבן יהודה, וזה היה נס עצום, כי זה היה נהר, ומה היה נופל בתוך הוא היה טובר. הוא נשאר ככה באוויר, הוא תפס וירד ויצא משם. דבר ראשון, פעם ראשונה שאני מבין, למה קוראים לשולחנות שיש להם מדף ושתי רגליים, קוראים לזה חמור. כי הפעם הראשונה שמדף של שולחן נהיה חמור, זה בגלל הזעירי הזה, הוא קנה חמור ונהיה לו מדף של שולחן, זה החמור הראשון שמופיע, פעם ראשונה שאני רואה למה קוראים לזה חמור. טוב, בסייעתא דשמיא. אומר הבן יהוידע, הוא חזר בחזרה לחנות, בחנות צחקו עליו. מה אמרו לו? מי קונה חמור במצרים ולא בודק אותו במים? תגיד, מה אתה חדש? זה רומניה פה, מה קרה לך אתה? אתה קונה חמור, לא בודק במים? מי קונה חמור, לא בודק במים? דבר ראשון, בודקים, נותנים לו לשתות, רואים אם זה לא נהיה מדף או טוסטוס או משהו אחר. דבר ראשון, בודקים מה זה? כתוב בבן יהוידע שהוא הלך למלכות, הוא הלך למלכים, לא יודע למי, לשר האוצר והתעשייה, לא יודע למי הוא הלך, ואמר לרבותיי, ככה מקבלים תיירים פה, דחפו לי חמור, זה מדף של שולחן שכיסו אותו עם חמור. מה זה? הלכו אליה, אמרו, אילב זה עיריית, לא היינו מחזירים לך, אתה אדם חשוב, ראינו, הבאת, יש לך קשרים עם שר הביטחון, אז בור השם, ניתן לך עכשיו חמור במקום זה. יפה מאוד. עד כאן הדברים. רבותיי, באה גמרא שם, מספרת סיפור יפה על הדרך, למה לא להשחיל עוד סיפור? מספרת הגמרא שיאנאי, יאנאי, התארח בבית מלון, בית מלון, וביקש מהמלצרית שתביא לו מים לשתות. אתם יודעים איך נותנים מים לשתות במלון? לא הייתם, אני אגיד לכם איך שולחים. מביאים לך מגש עם מקבוק מים וכוס מים, ובכוס שמים עליו חצי לימון, ומביאים לך מטפחת מקופלת לשלוש, ברוך השם ככה, יופי, וככה מביאים לך את המים, יופי, בראבו, מהמהן, יופי, בראבו. זה עולה 30 שקל, המים הזה, הבקבוק שעולה שקל וחצי, 2 שקל, עולה שם 30 שקל, כי מביאים לך גם מגש, וגם זה, וגם כוס, וגם קרח, וגם רבע לימון, וגם סנטר, וגם מגישים לך את זה, יופי, ברוך השם. זעירי, ינאי, רואה מרחוק שהמלצרית כל הזמן מדברת. אומרת, הוא ראה שאין לה בלוטוס. אז מה היא מדברת כל הזמן? הוא הבין שהיא מחשפת לו את השתייה. מחשפת לו את השתייה. אמר, תודה רבה, חתם על החדר, יפה מאוד. הוא רצה לבדוק מה עשה, תפס את הכוס של המים, שפך על הרצפה. פתאום רואה, כל הרצפה מלאה עקרבים. זאת היא, המלצרית הזאת מחשפת הייתה, נתנה לשתות את המים, רצה שהוא יבלע עקרבים, יאכלו אותם בפנים ימות. הלך שפך את המים, מילא מים חדשים מהברז, ושם את זה, התחיל להקרות על זה כישופים. כישופים, הוא עשה בעצמו, יאנה, עשה כישופים. קרא למלצרית, אמר לה, גברת, אני שתיתי מהשתייה שלך, עכשיו תשתי מהשתייה שלי. בבקשה. נתנה לשתות, והיא שתתה, וברגע אחד אומרת, הגמרא הפכה להיות חמור. מולו חמור, יפה מאוד. מה עשה ינאי? התיישב על החמור, דיו. בראבו, לקח אותה. חברה שלה שראתה אותה, שהיא הייתה מלצרית קודם. אומר, איפה היא? איפה היא? נשאר המגש, והחברה איננה. הבינה מה? שינאי סידר אותה והפך אותה לחמור. היא רצה אחריו, עד מתי שהוא נעצר לתדלוק, והיא שמה לפניה גיגית של מים, או שהביאה אותה לנהר, ברגע שהאישה החמור הזה שתה מהמעיין, מה נהיה? היא חזרה להיות אישה, ופתאום ינאי מוצא את עצמו יושב על גברת בשוק. שלום, יפה מאוד. זה הסיפור של הכשפים בגמרא בסנהדרין. יפה מאוד, רבותיי.
בא בן יהוידע ואומר, למה בודקים את הכישופים במים? למה זה עובד במים? הוא אומר, הבן יהוידע, ניתן לכם סוד. הכישופים עומדים בשם, שנקרא בשם קוף למד א', קלה. קוף למד א', עם השם הזה, אני לא רוצה להגיד לכם איך עושים את זה, אבל יש שם שנקרא קלה. בשם הזה הם יודעים מה לכוון, אתה יכול לחשף מישהו. אתה מחשף אותו. אומר הבן יהוידע, כמה זה קלה בגימטריה? אומר הפסוק, אומר הנביא ישעיהו, הוי כל צמא לכו למים. כמה זה צמא בגימטריה? 131. כי קח את הגימטריה של 131 שאיתו עושים את הכישופים, הוי כל צמא לכו למים, שים אותו במים. ומה מים? הוא יתפוגג. כך אומרת הגמרא, דבר נפלא ביותר. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. מה למדנו מכאן? שכישופים לא עובדים במים. במים זה לא עובד, תמר אותו למים. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, רבותיי, אני הולך להביא מכה. עד עכשיו הבאתי מכה על מה? על האלוהים שלהם. עכשיו אני הולך לתת מכה למחשפים שלהם. מה אומר הקדוש ברוך הוא למוישה? בבקשה, לך תביא, תעלה צפרדיה. איפה? תקה. בנהרות, בימים, בנילות, איפה שיש מים, תרבית, שיצאו צפרדים. תרבית בכל מקום, כל מקום שיצא מים. יפה מאוד, יוצאים הצפרדים החוצה. אחר תומים מה עושים? עושים צפרדים, מה כתוב? והיה לו הצפרדים על ארץ מצרים. שואל הספר בר מים חיים, למה על ארץ מצרים? למה על ארץ מצרים? אתה יודע למה על ארץ? הצפרדים של החרטומים נזהרו שלא יהיה להם מגע עם מים. למה? כי באותו רגע שהצפרדים יגיעו למגע עם מים, מה יהיה? התעיידו. לכן איפה הם היו? רק על הרצפה. רק על הרצפה, הלכו רק על הרצפה, לא הלכו לשום דבר. צפרדים אחרים נכנסו לג'קוזי, זה נכנס לפה, מה שמויש רבינו הוציא, הלך לכל מקום, בחדריך, בחדר משכביך, במיטתך, בבתיותיך, בתנוריך, בכל מקום נכנסו. איפה הצפרדים שלהם? רק על כביש 6. כל הזמן על הכביש לא זזים, למה? הם יגיעו למגע עם מים, הכל מתעדה. לכן אומרת את רבי, אלו הצפרדים על ארץ מצרים. יפה מאוד. אומר מויש רבינו לפרוי, אתה יודע מה אני הולך לעשות? עתידע לך. שאני הולך עכשיו להראות לך שאני לא עובד עם כישופים. אתה חושב שאני מחשב? מה פתאום? יד השם הייתה כאן ולא מעשה כשפים. ענייני השם ענייני. ענייני שירו שהצפרדה הזאת יצא מיד השם ולא יאמרו מעשה כשפים. איך אני אעשה את זה? למתי יעתיר לך? מתי אתה רוצה שאני אתפלל? אומר לו פרו למוחו. אומר לו תדע לך שכל הצפרדים, אתה יודע איפה אני לוקח אותם? רק ביאור תשאר. למה? אל תם אני לוקח כולם לאיפה? למים. מה תראה? אם זה כישוף, אתה יודע מה קורה? הצפרדים מתעדים. הצפרדים שלי כולם ייכנסו למים ויעשו לך מתוך המים. שלום פרו, אתה הרי גר לי על זה. תסתכל, הצפרדים שלי, שלך לא יכולים להיכנס למים. למה? ברגע שהם באים מהמים, מתעדי הכישוף. שלי? אתה תראה איזה יופי צפרדים. נכנסים למים ועושים קוקו מבפנים. תראה את הצפרדים שלי, לכן רק ביור תשארנה, זה היסוד הגדול. רבותיי, אם ככה, נתן הקדוש ברוך הוא מכה ראשונה, דם. אחרי זה נקן, צפרדיה, שניהם הוא נתן במים. לכאורה פרו היה צריך להגיד כאן ביחד עם החרטומים, אצבע אלוקימי. הנה במים, אתה רואה כישופים בטלים במים, הצפרדים האלה נכנסו. הם עדיין לא אומרים אצבע אלוקים. כן, נכנס, זה לא במים, זה לא זה, צפרדיה, יצאו פתרון. אומר הספר ליקוטי אנשי שם, בשם ספר ראשית ביקורים, למה המכה הבאה הייתה כינים? למה כינים? למה לא ערוב? יהיה מכה טבעה, ערוב. למה דקה כינים? הוא אומר דבר נפלא. כתוב בגמרא במסכת גיטין, לאחר שטיטוס החריב את בית המקדש, נחרב בית המקדש, טיטוס חזר הביתה בספינה, חזר לרומא, והספינה אימה להישבר, הגלים טלטלו אותה. אומר טוטוס, מרים עיניים למרוב, אומר ריבונו של עולם, אין ספק, אתה חזק במים. אין ספק, פרו במים, סיסרה במים, כולם במים. אומר, בוא, בוא, בוא ליבשה. בוא, בוא ליבשה, לא במים. בוא נראה אותך, אני יבש, לא על רטוב. ברטוב אין חלק, אתה חזק ברטוב, אבל בוא אני יבש. אומר קדוש ברוך הוא, אין שום בעיה, השתיק לו את הים, הביא אותו לחוף הים, מה קרה? נכנס לו ג'וק, ג'וק נכנס לו, יתוש נכנס נים בתוך המוח, והתחיל לדפוק. כמה שנים דפק, אתם יודעים כמה שנים דפק? 7 שנים דפק לו בתוכו. אחרי שמת, פתחו לו את הראש, לקחו אותו לאבו כביר, פתחו לו הראש, כמה מצאו שמה? מצאו יתוש בגודל של ציפור. ציפור, יתוש 7 שנים דפק לו במוח. אומר הספר לקוטן ששם יוצא שמה,
שמי שאומר שהקדוש ברוך הוא גדול כוחו במים, מול הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? בוא, מים? יש לי אחד קטן, מהבריאה קלה יש לי ביתוש מה? אומרת לך, מה זה קלה? שאוכל ולא מוציא, כך אומרת לך, קלה, אני אכניס לך אותו במוח, בוא תראה מה אני עושה ממך, תראה מה אני עושה. אומר לי קוטי אנשי שם, שתי המכות הראשונות, דם היה במים וצפרדע היה במים. מה אמרו המצרים? תשמע, הקדוש ברוך הוא חזק במים, אין ספק, במים הוא חזק. בוא נראה אותו ביבשה, בוא לה על יבש, בוא נראה על יבש. מה רצו בעיה, ניקח אותו על יבש, לאיפה לקחו אותו? בא מכת קינים, אומר, פחות מכסעורה, שם נכנס להם בראש. זה מה שבא ללמד אותנו. אם ככה רבותיי, היות, והקדוש ברוך הוא רצה להוכיח שהמכות שבאות במצרים זה לא כישופים, אומר לו, בוא תנסה את המכה הזאת על המים. למה על המים? כמים מבטאים כישופים. אם ככה רבותיי נוכל להבין טוב מאוד, שואל מוישה רבינו, תגיד פרו, אם אתה, אתה רוצה שזה יסתלק, מה אומר לו? למחר. למה למחר? התשובה פשוטה מאוד, אומר המלבים, כשעה שמוישה רבינו דיבר איתו זה היה בשעות אחר הצהריים, אומר פרו, כישופים, אתה יודע מתי עובד כישופים? רק אחרי צהריים, מ-12 וחצי עד 12 וחצי בלילה, זה עובד 12 שעות, החל משעה השישית עד השעה התשיעית, זה כישופים גדולים, מהשעה התשיעית והלאה זה מחשפים קטנים. כך כותב הזוהר בפרשת, בספר שמות, כך הוא כותב. אומר המלבים דבר נפלא ביותר, אמר פרוי, עכשיו אם אני אגיד לו לבטל, זה כישופים, הוא יפליל את הכישופים ויעשה אותם. אומר לו פרו, בוא, אני רוצה לבדוק אם זה כישופים או לא. איך בודקים כישופים? בוא נראה אותך עם מחר על הבוקר. מחר בבוקר, אם תצליח לבטל את המכה, אני יודע שזה לא כישופים. למה? כי מחשפים עובין מהאחרי צהריים, מתי עשו את העגל? ויהי כי בושש משה לרדת מן ההר, מה זה בושש? אומרים חז"ל, בשש, מה זה? עברו שש שעות, ואז מה? ואז בשש שעות מה קרה? אז עשו את העגל, למה? עברו שש שעות. אליהו בהר הכרמל, מה אומר להם? לוקחים את הפרים, שוחטים אותם, מתי אליהו מתחיל לצחוק עליהם? אתם יודעים מתי מתחיל לצחוק עליהם? מהצהריים. מגיע שעת הצהריים, מה אומר להם? אלוהים שלכם ישנו, מה קרה? לא שלב שטונדה, מה קרה? למה הוא לא שאל על הבוקר, מה אלוהים שלכם יושן? למה לא? כי בבוקר בן כה אפשר לעשות כישופים. כשב-12 וחצי מה הגיע זמן מנחה, וזמן מנחה הכישופים עובדים, אומר להם אליהו, אבא לנו, מה קרה? הגיע צהריים כבר, תעשה כל הדבר בקדברה, תוציא החוצה. לא יצא כלום, אומר, אולי אלוהים שלכם נרדם, לכו תעירו אותו. תעשו מחיאות כפיים, למה מהצהריים? כי אז עובד הכישוף. אומר פרו, תשמע, אני רוצה לבדוק אם זה מחשף או לא. אם אני אומר לו עכשיו אחרי צהריים הוא יבטל את זה, זה בא מכוח הכישוב. אז מה אני אגיד לו? למחר. מה יהיה מחר? מחר בבוקר. אם הוא יצליח לבטל את זה, אני יודע שזה לא כישוב. יוצא שמה, שכל המכה הזאת, המכה דם הייתה נגד האלוהים, המכה השנייה הייתה נגד מכת הכישופים, נגד זה שלא יגידו שהוא מחשף. למדנו מכאן מה הכוח של המכה הזאת, לכן רק ביאור תשארנה להוכיח שבמים האלה לא יתבטל הכוח הזה, הכוח הזה נשאר חזק ואיתן גם בתוך המים. אחרי שלמדנו את היסוד הנפלא הזה בסייעתא דשמיא, נגיע אל מה שאומר השם אין ראש. הגמרא במסכת פסחים בדף נ"ג אומרת, מה ראו מיכאל, חנניה, מישאל ועזריה שמסרו נפשם על קידוש השם? כך אומרת הגמרא, נשאו קל וחומר מהספרדים, ומה הספרדים שהם מצווים על קדושת השם, כתיבהו באו ועלו בביתך ובתנוריך ובמשארותיך. הם מתי משארות מצויות אצל תנור? בשעה שהתנור חם. מה זה משארות? משארות זה כלים שבהם עושים את הבצק, יפה מאוד. איפה נמצאים? שהתנור חם, עושים תחמניות, מסדרים אותם על מגשים ומכניסים 30-30 לתוך המגש, שם זה היה, יפה מאוד. אמרו חנניה, מישאל ועזריה, אנו שמצויים על קידוש השם, על אחת כמה וכמה, נפלא ביותר. מה הם עשו? כתוב בחז"ל שהם נכנסו כולם בתוך התנורים, בזוהר הקדוש כתוב שהם התלבשו על הבצק, ישבו על הבצק, כל אחד על בלקל אחד, כל אחד על לחמניה, והתיישבו ככה, ברוך השם, זה נוח, הכל בסדר, התיישבו, שמו אותם לאפייה, שמו את להיכנס או לג'קוזי או לתנור, מה אתה עדיף? ג'קוזי, מה, לא אמרתי, למה צריך תנור?
מה קרה? למה תנור? הוא אומר, תשמע, בתנור חם, נעים, נשרפים בתוכו. אומר, למה? שיכנסו שם, אני יודע מי החולים. אני צריך לגע, מה פתאום להיכנס לך? מה קרה לך? אני בא רוצה, צעיר, ענן, תן לי קצת לעשות בג'קוזי, מה קרה? גם עושה בלונים, גם נהנה. הצפרדעים לא עשו חשבון. אמרו צפרדעים, בבקשה, איפה? צפרדעים, כנור, כנור, נכנסים בפנים. אמרו, כמו חזל קל וחומר, ומה הצפרדעים שלא מצווים? היו מצווים להיכנס לתנורים. אבל מישהו אמר, צפרדע א' או ב', מי שרוצה ייכנס בפנים. צפרדעים נכנסו, אנחנו על אחת כמה וכמה. רבותיי, מאיפה למדו את זה חנן המישאל ועזריה? מהצפרדעים, שחזל אומרים בילקוט שמוני, שרק ביור תישארנה, אומרים, כותב אלופי יהודת, מה זה תישארנה? אומר אלופי יהודת, תישארנה זה שתי מילים, תנור אש, כך הוא אומר, תישארנה זה תנור אש, כל אש שנכנסו לתנורים יצאו בשלום. אמרו, אם ככה, אם ככה הם נכנסו, יצאו בשלום, אנחנו על אחת כמה וכמה. רבותיי, חזל הקדושים אומרים בדברים רבה, אומר הקדוש ברוך הוא, אין אדם שומע לי ומפסיד. אין אחד ששומע בקולו של הקדוש ברוך הוא מפסיד. הקדוש ברוך הוא אמר להיכנס לתנורים, לא תפסיד. מה יהיה? אתה תצא חי. מזה למדו חנניה, מישאל ועזריה, קל וחומר. שואל הספר בשמן ראש, אגדה של פסח. אם חנניה, מישאל ועזריה שמעו מתי? 1,000 שנים אחרי הצפרדים. שמעו מהצפרדים ולמדו קל וחומר. מה למדו עם ישראל שראו את הצפרדים? לא שמיעה 1,000 שנה אחר כך, ראו בעיניים. הכניסו לתנורים, יצא החוצה, צפרדי החי, ברוך השם, קופץ, שמח. מה הם למדו מזה? הם למדו חנניה, מישאל ועזריה, למדו לקפוץ לתוך התנורים. מה עם ישראל למד מזה? אומרת התורה בפרשת שבוע הבא, וישא העם את בצקו טרם יחמץ, משארותם צרורות בשמלותם על שכמם. מה זה משארותם? מה זה משארותם? משארותם מה זה? זה הכלי שעושים בו את הבצק. מה כתוב כאן? איפה נכנסים כל הצפרדים? אומרת התורה, בתנוריך ובמשארותיך. כשמעו עם ישראל שמה? שהצפרדים נכנסו לתוך הבצק ונשארו חיים? אמרה ישראל, אני לא מבין. אם הצפרדים נכנסו לתוך הבצק ויצאו חיים, יש לך ספק שאם אנחנו ניקח רק בצק, נשאר בחיים? יש לך ספק? וגם צידה לא לקחו להם. מה לקחו? בצק. מה אתה יוצא עם בצק? הוא אומר, אני לא יודע, צפרדים, מה פתאום נכנסו לתנורים? נכנסו לתוך הבצק, נשארו חיים. אל תדאג, אנחנו ניקח רק בצק ונשאר בחיים. יוצא שכל מה שלמדו בני ישראל, לצאת ממצרים רק עם בצק, מאיפה למדו את זה? למדו את זה מהצפרדים. אז חנניה, מישאל ועזריה למדו מה? למדו מזה את העניין של למסור את הנפש על קידוש השם. מה עם ישראל למד מזה? עם ישראל למד שאפשר להיכנס לתוך התנורים ואפשר לצאת למדבר בלי כלום, והקדוש ברוך הוא ייתן ולידק ואין לך מה לדאוג. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אדם שומע בקולי ומפסיד. אמרתי לך לצאת, אל תדאג. זכרתי לה חסד נעורייך ותלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא בעיניים עצומות. הלכת אחרי הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אומר הקדוש ברוך הוא, אני, אין אדם שומע בקולי ומפסיד. זה הפרשה שלנו, זה האותות שעשה משה רבינו, וזה מה שנאמר בסוף פרשת, וזאת הברכה. אומרת התורה בסוף הפרשה, ולא קם עוד נביא בישראל אשר ידעו השם פנים אל פנים, לכל האותות והמופתים אשר שלחו השם לעשות בארץ מצרים לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו. עם ישראל ראה את הניסים שעשה משה רבינו, הוא נכנס למצרים, כולם צחקו עליו, אתה עושה מה? כישופים! הראה להם הקדוש ברוך הוא, מה? הנה מכת דם חוטף המכה היאור שלכם. אחרי זה צפרדע, אומר לו, מה? אתה עושה לי כישופים פה? בסוף מה הוא רואה? שהכישופים של המצרים הולכים רק על הארץ, ומה שמוישה רבינו עושה, נכנס לתוך היאור ונשאר שלם. הכישופים של מוישה רבינו לא יכול להיכנס לתנור, ייכנס לתנור, יישרף עוד לפני שהוא נכנס. הצפרדים של מוישה רבנו נכנסים לתנור ויוצאים חיים. זה מה שלמדו כאן מהמכה הזאת. מה למדו מזה? משארותם צורות בשמלותם על שכמם, יצאו עם הבצק, בלי לדאוג, זכרתי לה חסד נעורייך. זה היסוד הגדול שאנחנו לומדים מהפרשה הזאת. עם אלה הדברים, רבותיי, בוא נלמד יסוד נפלא שכותב מעיין השבוע. רבותיי, מכות מצרים, יש להם תודה, יש להם חלק אחד בכל המכות. מתחיל במכת דם ונגמר בבחורות. כותב הסבא מקלם, אדם הוא לשתוק ותנענות אור וילבישם. סופה חסד שנאמר,
ויקטור אותו בגן. אומרת, הסימן שהתורה כולה חסד. החופץ חיים, בתחילת ספרו אהבת חסד, מוכיח איך שבכל פרשה התורה עוסקת בחסד. אבותיי, המכה הראשונה, מכה דם. מה? מכה דם עירר למצרים את הביטחון. היה להם יאור, היאור משקה את מצרים, הם לא צריכים גשם, כל הזמן יש להם גשם, פעם לכמה זמן עולה היאור, מציף את כל מצרים, הם לא צריכים גשם, לכן ברוך השם, עם ישראל עוד חשב שזה פריבילגיה, שהם לא קשורים לקדוש ברוך הוא, יש להם גשם כל הזמן, דגים יש כל הזמן, אין מחסור בדגים, זה לא ביצים שמתים עם שפעת העופות, יש דגים, כל הזמן דגים, לא חסר דגים, נפלא ביותר, הכל בסדר, פתאום מה? אין מה לאכול, הביטחון ביאור, הכל נגמר, האלוהים שלהם יצא לחופשה, אין יאור, נגמר. בא הצפרדעים, פירקו להם את הבתים, כתוב בחז"ל, שהם נכנסו מבעד לשיש, הצפרדעים האלה, מה שנקרא, פצצה חודרת שריון, טק, נכנס לתוך הבית, נכנס בפנים. גם הבתים כבר לא מהווה להם משען. נגמר הבית, איפה הולכים? אומר, יש לי גוף. הגוף שלי הוא המשענת שלי. שלח הקדוש ברוך הוא מה? קינים ושכין. כל הזמן מתגרדים. ברוך השם, מלמעלה קינים, הבטן שכין. ברוך השם, ככה, וישרים מלמעלה. גם הגוף שלך כבר לא ביטחון. מה אתה אומר? פחות ברחוב, שקט. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא מכת הרוב, הגיעו דובים ועריות, כולם ברחו הביתה. נו, במכת הרוב הצפרדעים לא יצאו לחלט. כתוב בחז"ל שאיתם ביחד הגיעו גם הצפרדעים וגם הקינים. מה חשבת? הם היו כבר קודם, לא יבואו עוד פעם? אם יש אפשרות לעשות עוד הופעה, באים עוד פעם, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. הגיעו עוד פעם, נכנסו. אז בבית לא יכולים להיות בגלל צפרדעים, ברחוב אפשר להיות בגלל הרוב, ובחץ זה קינים, הכל מערבב להם. מה? אבל ברוך השם, יש יבולים, יש שדות, יש ברוך השם יבולים, יש תבואה. מה הביא הקדוש ברוך הוא? ברד! ומי להם הרבה, אוכל את כל היבולים! נפלא, אז לפחות מה? לפחות יש אור. מביא הקדוש ברוך הוא מה? חושר. יש בחורות, גם את הבחורות לוקחים. עד שמה? אין להם יותר במה לפתוח. הקדוש ברוך הוא לקח להם את כל הביטחון! בכל מה שאתה בוטח איננו. רבותיי, מגיע מה? מגיע הדור שהקדוש ברוך הוא הולך לגאול אותנו בקרוב. הכל נראה לך קורס. הכל קורס! אין ביטחון ואין כלכלה והם רוצים להחריב את הכל. אתה אומר, הכל ייגמר. אל תדאג, אומר הקדוש ברוך הוא. הנה כל ישועתי אבטח ולא אפחד. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. אל תדאגו, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. שאתה רואה שהכל הולך להתפרק, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא ישוב ויגלנו שנית, במהרה בימינו, אמן ואמן. ענה בן הקשיא אומר, עשה הקדוש ישראל, ובעיקר בעלם תורה מצוות, שנאמר, אני חופש למען, תתקורת היא תורה ויאדיר.